דקות, שניות. אני חושב אלה שזה פוטנים שעבדו עליך. זה סטריכנין או מה שיש שם, לא אצטון, אבל משהו דומה, משהו שהוא מתחת לפחמן. כן. חמקן, חמצן. לא. זה לא חמקן, חמקן אתה לא יכול לבלוע בכלל, פשוט אוכל לך את האור. אוקיי, ציאניד. לא ציאניד? לא. ציאניד, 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 ציאניד. ציאניד? ציאניד לא נשמע לי, לא, לא נראה לי שזה ציאניד. אם משום מבלת הציאניד, הדרך היחידה להחזיק אותך איכשהו זה לדחוף לך כדור פחמן. פחמן, כן. פחם. אתה לא מגיע לזה, זה לא משנה. אירן, כמה זמן אתה צריך כדי להכין את הלאיות והכל? צריך בסדר, אני רק מוודא שכל המקומות מעודכנים. אז זה משנה, נו, הוא יעשה לנו כזה, וואי שאתם נעלמים מפה, וזהו, להתראות. אילם, האם התקנת את בלק הול ברול 20? בלק הול. למה, יש משהו נוסף? מאז הגמדים? לא נראה לי, אלא אם... לא השגנו כלום מאז הגמדים. לא, לא, אין משהו חדש מאז זה גם מדהים. טוב, אז... דרך אגב, הלייאאוט... אני רוצה להתקדם ברנדום עוד מטרה, אם לא אכפת לכם. הלייאאוט שלי זה... אני שומע אחד. זה פשוט לוודא שכל חלון נמצא במקום. זה ברגע שכל עוד לא משתנים דברים, כמו נוסף שחקן, הולך שחקן, אז הכל בסדר. ציבור. אבל אני חושב על אולי באמת לשים שמות, כי אני חושב שבאמת הסדר של החלונות פחות או יותר קבוע, אז אולי אני יכול לשים שמות וזה יהיה יותר נחמד. תנו לי דקה, אני הולך להביא משהו לאכול ומדליק פה את האור שיוכלו לראות את הפנים היפה. אל תלה, אני עוד רגע או מפסיד או מנצח את המשחק שלי. מה אתה משחק? סתם התחלת משחק של טיפ עם פייט טקטיקס בליג אוף לג'נדס, אם אתה מכיר. שמתי ברנדום, אם מעניין אתכם. מה? שמת שם? המשרד. או. כן. אלדריש פאונדרי. כן? הם מחפשים את זה. אוקיי. מה שמת ברנדום? של אדריג' פנדרי, אני חושב. אין לי המון ניסיון בג'אווה סקריפט, אבל אני אשמח לעבוד עם איליה שוב, הוא אדם נהדר. כאילו אני מכיר בסיס מכל דבר, אבל לא התעסקתי מזה באופן מאוד זה. וגם זה סיניר, אז לא. זה מה? מה הדבר אחד שמענו? סיניור. זה סיניור. אוקיי, 4-6 שנות ניסיון, זה כבר אפילו לי אין את זה. לא, אני בשש שנות ניסיון, אני לא קורא לעצמי סיניור. כן. מה זה? 3JS, זה כנראה איזשהו פריימוורק. וואו. אתה מכיר את זה, לא שמעתי אף פעם על זה. תקשיב, תמיד יכול להיות שמדובר על סך הכל ספריות. כן, לא, אבל פעם לא שמעתי על זה. Experience in Node.js, Experience in React, מצוין. כן. טוב, לא יודע, אני גם לא עובד עם React ולא עם Node. אני לומד React קצת, אבל... 3JS זה software. כן, כדאי. טוב, אתם מוכנים להתחיל? כן. כעיקרון כן, אבל איראן, אפשר לבקש שתלך רגע הצידה? סתם, לא, אני צוחק, בואו נתחיל. מה? אני רוצה להגיד משהו לקבוצה בלי שתשמע, זה קריטי. רגע, אני צריך לבדוק מה קורה עם האוכל? אני מאוד מקווה שאין לכם איזושהי קבוצת Dungeon of the Mage Mage בלי המנחה. שמע, יש לי את ההרפתקה ברול 20, אבל עוד לא התחלתי להסתכל על זה אפילו. מה זאת אומרת? הרי זה קובץ שאתה יכול לקנות. מה, את המבוך? כן. אני מעדיף שלא תקרא דברים שעוד לא עברת. כן, עד שאני אסיים, כן. אין שום מה, אתה יודע מה?
תשאל אותי אם איזשהו שלב ניקיתם לחלוטין, אין שום בעיה, אבל או קרוב ללחלוטין, אבל את הדברים שאתם עלולים, איזה צורך? דברים שאתם עלולים לחזור אליהם, הייתי מעדיף שלא תקרא. לא, זה יישב שם ויחכה בי. אני חושב שאת 3, 2 ו-1 ניקיתם לחלוטין, למען האמת. תן לי רגע להסתכל. בסדר, אין לי שום קבוצה שרוצה את העונש הזה בטור. עונש. אני אגיד לך, אני חושב שזה באמת אחד ההרפתקאות שאני יותר אוהב, וכנראה בגלל שאני כל כך אוהב להתעסק עם דברים, להתעסק עם הפיצ'אפ קייס של המשחק. אני אוהב מפות, אני אוהב מיניאטורות, אני אוהב שהכל ככה מסודר לי. אני מאוד אוהב את ההרפתקה, ולכן אני מאוד אוהב את ההרפתקה הזאת, כי כל דבר שאתם רוצים לעשות, או שיש לנו מפה בשביל לעשות את זה, או שכבר ראינו את המפה, אז זה בסדר אם קצת נדלג על זה. אני לא אוהב את ה... לא אוהב את האנשים קרולים. אני מעביר רולפליי. אז מה אתה עושה פה? כן, זו שאלה שאני שואל אותי את עצמי לפני. רולפליי, מה הסיפור בשעשע? מה הוא עושה פה? מכניס אותנו לכל קרב אפשרי? כן, רוצים לשמוע משהו בשעשע? כל קרב אפשרי, כל זה... נו. אתם מכירים את הספר הזה? הנשגבים. הנשגבים, כן. כן, אתם יודעים איך מצאתי אותו בממש זול? חיפשת אותו. לא, מישהו חשב שזה אחלה משחק תפקידים להביא למדריכים שלו להביא לילדים בבית ספר יסודי. אוי לא! ואז המדריכים אמרו לו, תקשיב, זה לא מתאים. ואז מכרו את זה ממש הלכה במחירי רצפה. אוי ואבוי, אני לא יודע למה נותנים לילדים לשחק פאת'פיינדר. בפוואי. הסחורות הכי גדולות במשחק הזה זה עבדים, שכירי חרב וסמים. זה שלוש דברים אנשים שסופרים בהם. אם נדע לדבר על התמונות שמציגות חלק מהדברים שם שלא רואיות לילדים. טוב רבותיי. כן. האם אתם מוכנים לעמוד מול... Black Cloak Mad Mage. אוקיי, אז תרשו לי קצת לתקן את מה שקרה בפרקים הקודמים. דבר ראשון, לקחתם את הפגיון של אזרוק בעיקרון, ואני עדיין לא בטוח מה אתם באמת רוצים לעשות איתו. שלי. אני עדיין לא בטוח לגמרי מה אתם רוצים לעשות איתו. דברים עלולים להשתנות, אולי בניגוד לרצונכם, אבל תלוי לאן תלכו. פעם לא היה פגיון משלו. ברחתם, עקבו אחריכם, ניסו להתפרץ ולקח את הפגיון חזרה, הראיתי להם שזה רעיון לא טוב ושהפגיון באמת שייך לכם בדם, בעיקר שלהם, זהה, אולי קצת שלכם ודמעות שלהם. אני לא חושב שהם הגיעו למצב של לבכות. הם לא הספיקו. כן. בין הפיירבול השני לחושך לזה. באיזשהו שלב סקלה ויתרה על הפגיון ונכנעה, אבל קיירו הרג אותה. אני מבקש, היא יכלה לתקוף אותנו מאחורה. אני מבקש, ושיר אספה את הראש שלה. הלכתם לנסות לפתוח את לב ההר, הצלחתם להביס את הגולמים, אבל לא לפתוח את הדלת. ומצאתם אמברהלק אחד, שאני מניח שאתם עוד לא יודעים למה הוא שם בדיוק, או שאולי כבר הסקתם את המסקנות. ומצאתם את אמבר הלק, ומצאתם את הקבר שפול עדיין נשאר לשמור עליו, וכשצאתם מהקבר הסתובבתם ככה מסדרונות, ואז פתאום רואים את הלסטר הולך לכיוונכם, פשוט ככה מסתובב לו, מטייל לו, ואז הוא רואה אתכם ונעלם. זה פרט שלי שלא... לא ידענו שהוא נעלם. אוקיי, אז אני טוב. בדיוק סיימנו שם, אני רק אוסיף, הוא ראה אתכם, ואז פשוט נעלם. מישהו זיהה את קסם, אם הוא הטיל קסם או... אולי לא הייתה אשליה. בואו נעבור למפה, בואו אני אעביר אתכם למפה, ותגידו לי אם למשל שיר רוצה לגלגל לארקנה, כדי לנסות להבין אם זה היה קסם. לא, שיר תשאל, אברוס זה היה קסם? אני מנסה לחשוב, האם זה היה קסם? גלגל ארקנה. אני יכול גם? אתה יודע מה? אני אבזבז על זה אינספיריישן. אוקיי.
מזל ש... הכרזת על זה. תראה, קיירו לא מגלה הכי טוב. נופ. 19. ואני מוריד לעצמי אינספיריישן. אני לא רואה זה עדיין. למה לא רואים את הגלגול? אף אחד לא רואה את הגלגול. איזה מוזר, טוב. לפעמים זה קורה שיש איזשהו דילי, או, עכשיו אני רואה את זה. סבבה. רק אפשר מרכוז מפה. מרכוז מפה. אתה יודע מה, אני אכתוב לך את זה בשקט, כי זה יותר משעשע ככה. אוקיי. כל כך חושב שזה מטעם. שיר פועלת בצורה כזו, האם זה חי או מת? לשאול את סקול. האם זה משהו שצריך לדעת? לשאול את האברוס. אירן, אני עדיין לא רואה שום דבר. מרכוז. אוקיי. תגיד לי כשמרכזת כדי שאני אדע אם אני אמור לראות. מרכזתי כבר 3 פעמים. הנה, עכשיו אני רואה. האמת, עד עכשיו זה לא מרכז גם לי. זהו. יכול להיות שאתה צריך לעשות מולטיפל קליקס. זהו, עכשיו זה מרכז. יכול להיות שלאנשים נכנסים מאוחר. בכל מקרה אתם צריכים לראות עצמכם איפשהו באזור הפינה השמאלית התחתונה של המפה. חבר'ה, הוא עדיין פה. בעיקרון מה שאני עושה זה אני לוחץ אלט ואז עושה סקרול דאון וזה עושה לי זום אאוט לכל המפה ואז אני רואה את כל המפה ואני יכול להתמרכז על מה שמעניין אותי. מה זאת אומרת הוא עדיין כאן, הוא בלתי נראה? שיר פונה לאיפה ש... זה נראה ככה. זה לא נראה ככה. זה נראה כאילו הוא הטיל את זה. רגע, נראה ככה אומר שקיירו יראה אותו. לא, אני לא רואה... קיירו לא, אין לו... אין לו טרוסייט צמידי. זה רמה גבוהה יותר אם אני זוכר נכון. כן, יש לי פשוט ראיין, כל חשתך. כן, שיר מתקרבת ופה אומרת שלום חבר, מי אתה? אני שיר. אין שום תגובה. סקרול עושה פייספלם על התגובה של שיר. אוקיי, בואו נלך אחורה לאט לאט. רגע, אבל פגשנו מישהו אחר שנמצא פה במפוך, למה שלא נדבר איתו? הוא כן, לא נראה לי שהוא רוצה לדבר איתו. לא, הוא לא, לא, באמת אני לא מש... זה הזמן, אז אני חושב שנגיד לו להתראות, ושאנחנו סתם פה. אבל אפשר תמיד להכיר חברים, אבל אברוס, תמיד אפשר להכיר חברים חדשים. היי, שיר, תראי, אני רואה משהו מעניין למטה, בואי נבדוק אותו. שיר, הרגע הבנתי משהו חשוב. נכון, את מחפשת נשק אגדי? נכון. זה יכול להיות אולי בתוך הכספת הזאת שמצאנו. צריך דרך לצור לפתוח אותה, איפה החבר של המלך? מצאנו את ה... לא, את היצחת היד של המלך, שזה הקבר למעלה. קודם כל אני גלגל סטלף בל... עוקץ ואני אגיד עצרו. אוקיי. יש אמבר הול. מה? הוא עוד ראש להוסיף, בוא ניקח אותו. אוקיי, אתם רוצים ש... אני רגע אתקרב בשקט? אוקיי, חכו רגע. בחדר הזה, כשאוקס נכנס וקיירו מסתכל, אתם רואים שיש אמבר הולק שעומד מול משהו שאתם כבר צריכים לזהות בשלב הזה. האם שחר מזהה? קברים? לא, את משהו של על הקיר, לידו. או שער. כן, הוא חופר, חשבתי שדיברת על אלה, אבל כן, נראה כמו... הוא עומד לו מול קשת של אבנים שבולטת מהקיר. יש פה מספר הריסות של מה שאולי היו בעבר שולחני אוכל, והספסלים שלהם, וזה, הם כאלה פשוט הרוסים מפוזרים, כל ריבוע, בשביל המכניקה, כל ריבוע שהוא... יש בו הריסות, נחשב difficult terrain, וכמובן הקשת, ואני חושב שלמען אמת, מכאן אפשר לראות שעל האבן מפתח של הקשת יש קריקטורה של יד מוזגת איזשהו נוזל מתוך מיכל. אוקיי, אני אומר, חכו רגע, וסטינג מסתכל כמה זמן לראות... האם הוא עושה משהו או שהוא יותר עומד ולא עושה כלום, מה... בוא נראה מה היכולות שלו. אני חושב שהפסיב שלו לגמרי נמוך מדי. אז אתה רואה אותו פשוט מסתכל על השער ומנסה להבין מה קורה. אבל כן, אתה רואה את ההריסות בצד. אוקיי. קיירו, קיירו!
אתה יכול לגרום לו לעמוד ולזוז ואז נוכל לקחת גם את הראש שלו, יהיה לי ראשים של שניים כאלה? או שפשוט נהרוג אותו ואז תוכל לקחת את הראש שלו. כן, אבל אם תעצור אותו במקום הוא לא יוכל לברוח. שאלה אם שווה לנו לבזבז קסם חזק רק בגלל שאת רוצה עוד ראש לעושה. אתה רוצה פשוט הוא יברח ויהיה בלגן ולא נדע איפה יחייב? סייד נוט, קיירו, אין לך קסמים לא חזקים. תפסיק להגיד לבזבז קסם חזק. אוקיי, זה נכון, לבזבז קסם. טוב, בסדר, אז אתם רוצים ש... אוקיי, בסדר, בסדר, אז אנחנו מתפרצים בפרצה שלי? כן. אוקיי. 3, 2, 1. בלינקינג אין אנד סטרייקינג דה באסטרד. גלגלו זמן. לא, גלגלו, חכה, גלגלו זמן. אוקיי. אין ברירה אחרת. בשלב הזה גלגלו זמן. וואו, קיירו. כן, חטיביל. רגע, למה אתם רצים? הוא עדיין מתחיל לפני שיר. כן, זה כאלה, מוכנים? אחד, שתיים, כולם שדוברים אותו. אנחנו אמורים להתחיל בשלוש. צל אמר בלינקינג אין, so go ahead. זה אחד, שתיים ושלוש שקט, או אז שלוש, ואז רצים, לא הבנתי. כן, זה אחד, שתיים... אני רוצה לעבוד על העברה הזאת. זה אחד, שתיים, שלוש, כולם רצים, אמרתי, אחי שלוש. אני רוצה להזכיר משהו, אני יודע שאני צריך לעצום עיניים, אז אני יכול לעשות את כל זה בעיניים עצומות. ואני לא רואה אותו, אבל איפה הוא? הוא שם. הוא שם לב אליך. ברגע שאתה דורך בתוך החדר, אתה רואה אותך מסתובב לכיוונך. למרות שאני בסטלף? כן. אוקיי. לא יש ראייה כמו שלך. לא, יש לו... הוא מרגיש על הרצפה, הוא חרק, כמו הכבישים. למה? צירה לוקח את המטטה של שירה הזאת. אוקיי, מפה אני אאלץ להשתגר לפה, ולתת לו שתי מכות, מכות צל סטייל. צל סטייל? צל סטייל. זה לא נשמע. I'm that good. אוקיי, מכה ראשונה? 24. 24. למה זה ביתרון? כי השתגרתי עליו. אוקיי. וגם יש סניק אטאק. סבבה. ואני אתן לו ליהנות מזה, בבקשה. אתה בטוח שאתה עושה לעשות את זה. כן. אנחנו שחקים פינג פונג. וואלה, נחשב. אוקיי, אז המכה השנייה תהיה זה, לא ביתרון, 27 זה לא רע. ביתרון, למה לא ביתרון? נכון, ביתרון. סטנד. אתה צודק, אתה צודק. כיף. וזהו, אני מהניסיון שלי הולך לצעוד הצידה, כי אני יודע שפינג פונג זה דבר מאוד מאוד ממשי במשחק הזה. בבקשה. תור שלך נגמר, זה ירד לאחד. תורו... הוא לא משחק. רגע, יש לי שאלה. כן. זה לא רלוונטי, כי אם עשינו עליו, בעצם, טוב, סבבה, בסדר. כן, כן. רציתי לומר, האם עשינו, יש לנו סורפרייז ראונד, אבל אם הוא זיהה אותי לפני בגלל שצעדנו כנראה שלא, אבל זה לא משנה. כן, אין סורפרייז ראונד. זה לא משנה בכל מקרה, בתור שלי הוא יצא מהסטן, זה לא משנה. כן, אוקיי, אז הוא לא משחק רגע? תור סקרול. אני לא רואה אותו, נכון? לא, נראה לי שלא. אני להבדיל מהוורלוק שמתלמד שאין לו לחשים. אתה מלא לחשים. אני לא רוצה לבזבז אותו. אוקיי, פעם אחרונה שאמרתי מה השעה, זה היה, אם אתה, אחר הצהריים, לפי... טוב, זה לקראת ערב. חשבון כללי. זה אחר הצהריים, כן, לקראת ערב. זה... כן, לייט נון כתבת. אז בוא נעדכן את זה. יואל, אני לא רוצה לבזבז לחשים. יואל, לחש רמה 3. כן.
אתה מבין, אין צלק בעולם. הרגע הבנתי משהו. היה את השאר שלא הצלחנו לפתוח, והיה שם סימן של שמש. יואל 30. מתי ביום אתם חושבים שהוא יפתח את זה? דרך אגב, כשסקרול מטיל את זה, הוא צריך לציין אי אלו יצורים שהוא רואה שלא נכנסים לזה, זאת אומרת, צל נפגע מזה. כן, אני שם לב לזה. אוי שיט, וגם אוקיי. סך הכל, תברחו. דגש, אני די רחוק מזה כרגע, זה הכל בסדר. לא, אתה תיפגע כשהוא יגיע. לא עכשיו. בונוס אקשן, לא בא לי לעשות בונוס אקשן. זהו. אוקיי, אברוס. אוקיי, אברוס ירוץ לפה, אז לפה. אברוס מתחיל לרקוד, כי כיף לו לרקוד, כזה מתחיל לזוז, זה הזמן לקרב, זה 1, 2, 3, 4, ואני יכול עוד טיפ-טיפה. אני עוזר לאברוס לרקוד, אתה שומע את קווינס, we will, אוקיי, ואני אטיל עליו, נתחיל במשהו פשוט עם Toll the Dead. נתחיל עם המתאבנים, מתאבנים. וואו, כן, וויזדום 15. שנייה. כן, מקסימום נזק. זה כמעט כמו הגלגולים של יואל. רגע, אני צריך לבדוק משהו. יאללה, שיקשר. אוקיי. זה היה... Toll the Dead, וואו, איזה גלגול, אוקיי. סייב פור וויזדום. הוא הצליח. ברור שהצליח בול. כן. פאק יו! קיירו. טוב, אוקיי, אז קודם כל מה שאוקץ עושה... אוקץ רואה את הדבר הזה. למה ה-DC שלך כל כך נמוך? זה לא הגיוני לי. כי הבליידסינגר מתמחה יותר בדקסטריטי סטאפ מאשר אקשואל אינטליג'נט סטאפ. אבל יש לו את הזה, את הסטאפ, את ה... נו. הדבנד אוף אינטליג'נס. יש לך את ההדבנד? כן. אז לך... רק 15? 4 ו-3 4 נכון? נכון? וזה, אני בסדר. 4 ו-3, 7 כן? אני בסדר. זה פשוט יהיה שאני כן. אין לו סייף בוסטר. חבר'ה, 15 DC זה די סטנדרטי ללבל שלך. זה ה-DC שלך. כן? לא. של צל. זה ה-DC שלי, אבל משהו לא מסתדר לי עם זה. זה אומר שהדיסי שלי צריך להיות אחד יותר נמוך או משהו. רגע, אוקיי, צלח לשם? כן, כי הוא רואה את הסכנה הזאת אם תקרבת. אז אוקיי, רואה את זה. או. או, האם אוקיי, תספר לנו. טוב, אני אומר, אמבר הור. אוקיי, רואה את זה, ואני חושב שיש לו זמן להגיד משהו על זה. אבל הוא מתקשר טלפתית. אז... בסדר, זו החלטה שלך. מבחינת תמטית, בעיקרון הוא פשוט הלך קדימה, אבל מבחינה מכנית, הוא רואה את זה. אוקיי, אז כאילו, אם הוא שידר לי איזה טלפת שורה, אז זה משדר לי, ואז אני אומר להם, אמבר הולק גם בחדר הצידי, ואני... ואוקץ, אני מניח גם שידר לי שהוא משותק כבר כשורה, שהוא משותק, אז אני פשוט יורה עליו שני אלדריד בלאסט עם יתרון. אוקיי. אוקיי, אז בואו נעשה את זה. טה-טה-טה-טה, ספל. סליחה, שאלה רגע. סורי על זה. פרופישנסי שלנו, כמה הוא? 3. 4. 3. אתה 4. ב-9 הוא 4. עכשיו אני מבין. ב-9 הוא 4, כן. מה הבעיה? אוקיי, זה היה קריטי 1 ועוד 6. אופס. אל תשכח את החוק של הקריטי שאמרנו שם. כן, כן, כן. אז כמה זה יוצא? 10 ועוד 4. 14. ואז 1 יותר 15, לא? זה פלוס 1. 1 יותר או... זה לא המקסימום פלוס 1? אני חושב שאמרנו מקסימום, מקסימום של רגיל. אוקיי, אז... או מה שיצא. אוקיי. אז 14. טבלת פציעות לייצור? ששכחנו לגלגל המפלצות פציעות? מעניין, אוקיי. טוב, אז הראשון זה 14 והשני זה... אני צריך באמת להוסיף את הדבר הזה כטייבל? מומלץ. איפה שמתי את זה? שמת את זה נראה לי איפה שהקלפים?
לא, היה לי... היה לי איזשהו משהו בשביל טייבלס. טוב, תזכירו לטפל... לעשות את זה אחר כך. אתה פשוט ככה, רואים את הקרן לייזר של הילדים שלך ככה פשוט ככה עושה חתיכה בשריון שלו. He's hideous. עוד משהו? לא, זה היה מובמנט אקשן ומובמנט שלו, של האימפ, זה התור שלי. שנייה, אם אני אעשה זה שוב? לא, זה לא עובד. טוב, שיר. שיר תנוע 25 לפה ועוד 15 לפה ונשאר לה עוד 10 אז כאן והיא תחליט להפציץ את מר בחור עם אלדריץ' בלאסט. רגע, זו הדמות הלא נכונה. זה לא הדמות הנכון. נא לשחק עם הדמות הנכונה. זו כן הייתה הדמות הנכונה, לא משנה. אני מקווה שעכשיו זה גם יכתוב את הריפלינג כמו שצריך. ייי, ריפלינג. כן, ייי, זה כתב. אוקיי, בסדר. שינית את זה במקום האלדריץ' בלס? כן, עושה קאסטום ניים, סבבה. כן, קאסטום ניים. אוקיי, זה פוגע, זה 19 ו-28, אז זה 17. מישהו יצא, מישהו חזר. כן, והיא לא תשתמש בבונוס אקשן עכשיו. זהו, היא סיימה את תורה, היא אומרת, עבודה טובה, צל! צל שם, תורך. עבודה טובה, צל. לא, היא לא רואה אותו, כאילו, מתחבא, הוא צלפי. לא, היא רואה אותו. זהו, אין פה מה שאין פה להתחבות. כן, היא לא מבחינה בך. אוקיי, אני צועד לפה, אני... אתחיל ב-advantage with sneak ואתן מכה 24 ואני אתן עוד כזה ב-sneak attack stunning strike עם sneak attack. אני בעד, מאוד בעד. אתה יודע מה? אני אשרוף על זה אינספיריישן. אינספיריישן זה לעשות גלגול בהלשה שלך. כן, הוא שורף את אינספיריישן שהוא יגלגל ב... להצלה. כן. And save. לא. לא. אוקיי. Alright then. אני אתן את המכה השנייה שלי. ואני אתן את המכה... יש לך סניק, לא? הוא כבר השתמש בו, הוא כבר השתמש. עשיתי בקודם סניק, שבע. כן, כן. ואני אתן עוד אגרוף, סתם אגרוף. קטע מגניב, מה? וואו, מינימום 11. הנה, שימו לב שרשמתי. זה חכם מאוד, אתה יודע מה? צל, קח אינספיריישן. אבל גלגלת? 12. רגע, ערן. ערן. אבל עשית 12 דבר. בוא נחשוב אחורה על זה שאם אני מקבל אינספיריישן גם אתה מקבל אינספיריישן וזה מפחיד אותי. אוקיי, אין לי שום בעיה, תנסו את האינספיריישן שלכם. יש לי עכשיו 4. זהו, אתה אמור לתת לי זמן לבזבז אותו, אתה אמור לשאול אותי בסוף מישהו. אתה עשית משהו מגניב שתורם, אני בעדך, קח אינספיריישן. טוב, בסדר. בסדר גמור. כי אני לא רואה, אני עדיין במסדרון הזה, אני לא רואה באמת מה... לא, הוא הוסיף פשוט משהו קטן ונחמד, שהוא אומר בהתקפת האנארם שלו, אם יוצא לי קריטי, אז המינימום הוא 11. אתה יכול לשלוח לי צילום מסך של ההגדרה הזאת שאני אוסיף את זה גם? אני חושב שבסוף זה כנוץ? זה בתוך הרול 20, אז אתה יודע. אני יודע שזה ברול 20, אבל איפה ברול? אם אתה נכנס לנשק שלך, בצד ימין יש לך גלגל שיניים ולמטה יש דיסקריפשן, כאילו לאורך הדברים שזה יש דיסקריפשן, כן? אתה יכול להוסיף לשם פלגול. זהו, אתה יכול להוסיף שם גם כל דבר שאתה יכול לכתוב בצ'אט. כן. ואני מבטיח לך שיש לי מספיק צעדים כי אני, ואני אלך לפינה הרחוקה ביותר ממה שאני מתאר לעצמי שאני רואה את הנוצות התוקפניות המרחפות.
כמו ברד כזה. אתה עדיין לא רואה אותם. למען האמת. נכון, אני אגיד לך יותר מזה, אני לא רואה את זה כי אני עם עיניים עצומות. גם. אפשר להתייחס לזה לרעש של גשם או ברד שפוגע בקירות? זה יותר מין כזה... זה נצור לפרשון עכשיו. עשיתי את שלי. אוקיי. הוא פשוט פורץ דרך הקיר. רגע, הוא לא יכול לפרוץ, הוא בסטן. לא, השני. אוקיי. הוא פורץ דרך הקיר ומופיע מול סקרול. הוא ממש פורץ דרך. כן, הוא הולך דרך הקיר, בוא נשים אותו פה כדי שתוכלו לראות אותו. והוא יגלגל וויזדום סייבינג על הדבר הזה. כן. הוא הצליח. זה ממש וויזדמים. זה הקוביות, זה לא המודפייר. כמה? חצי מ-19 וזה half movement. כן, אני חושב בסדר עם זה. אז הוא חטף 9 והוא הולך עד לכאן וינסה לנשוך אותך. את הקריטיקל אני מבטל לו, כרעקשן. אוקיי. אז רק 6. זה כזה. אתה יודע שבגלגול קריטי הוא גלגל שני אחדים, שמת לב לזה? אוקיי, אז רק 6 ואני מניח שעוד 7. כן. אתה רוצה קונסנטרשן? כן. קונסנטרשן לכל אחד ואחד? כן, לכל אחד מהם. אז כן. אז זה באדוונטג', לא? זה משהו שאתם אוהבים חוטפים, לא? כן. יש לך וורקאסטר, אז כן, זה ביתרון. אז היה לי 20 טבעי עליו, אז הוא גם צריך להיות לו איזשהו אינג'רי. כן, הוא חטף. זה מה שאמרנו. כן, אם אתה וורקאסטר, יש לך גלגול קונסטרשן ביתרון. טוב, אני לא מוצא איך אני עושה פה ביתרון. אתה ברור 20? פשוט תזרוק פה. תגלגל פעמיים, אחרי זה אראה לך. אחרי זה אראה לך. אוקיי, אז 17, אני מגלה מצליח. ורגע. ו-16 נראה לי גם מצליח. כן. איזה יופי היתרון הזה? כן. לכן, אתה לוקח וורקאסטר, אם you want to be a וורקאסטר. זה היה תורו. הוא התחרט על מה שהוא עשה עכשיו. להביא לסקרול מטרה. הוא לא משחק, טוב סקרול. סקרול יזוז קצת קדימה. לפה. כי הוא יכול. תשמע, אמבר הלק? אתם מה, אם תרצו לדעת על אמבר הלק אני מבקש גלגולים בזה. אוקיי. אגב, למה אתה נעמד כאן ולא כאן? מה? אם אני אצא אותו אותי. רגע, סקרול, גלגל קריזמה סייב. אז מיי אנקש... רגע, התחלת את התור, כשאתה רואה אותו, אז גלגל קריזמה סייב. אני מציע לך להשתמש באינספיריישן. אם היה לך ריאקשן, רגע, יש לך ריאקשן סקרול, נאים. לא הסתכלתי עליו. זהו, כתוב פה, וזה שכולכם, איך שאתם רוצים להשתמש בזה, Unless surprised, the creature can avert its eyes to avoid the saving throw at the start of its turn. If the creature does so, it can't see the Amber Hulk until the start of its next turn, when it can avert its eyes once again. If the creature looks at the Amber Hulk in the meantime, it must immediately make the save. אז אתה יכול לבחור, אתה יכול לעשות עיניים ואז אתה טכנית עיוור. אבל עוד לא, בכל מקרה, אני הנזק שאני אסתוב, שיהיה. אתה עושה עיניים? קריזמה סייב. טוב. 6. You are... אתה נתקע במבט שלו. גלגל קוף 8. 8? דבר ראשון, אין לך ריאקשנז, וגלגל קוף 8. 8. איזה יצא 8? תתקיף אותו עם מלאי. עם? מלאי. מילי? כן. אוקיי, I will take my knife!
זה 8 אומר, 7-8 זה? 7-8 זה מילי אטאק אגנסט רנדום קריצ'ר. It's the closest random creature. וכן, לא חוזר את השריון, וזה היה התור שלך. רגע, אז אין לי ריאקשן, אני חייב לתקוף, אני לא יכול לזוז? לא כתוב פה שום דבר על זה. כתוב פה, on a 1-4 the creature does nothing, on a 5-6 the creature takes no action but uses all its movement in a random direction, ו-on a 7-8 the creature makes one melee attack against a random creature. מכיוון שלא כתוב ספציפית כמו שכתוב ב-5-6, אני אגיד שזה לא לוקח לך את שאר התור. אוקיי, אז אני אשמח לזוז לפה. וכבונוס אקשן, I will spirit guardian the bastard. Spiritual weapon? Spiritual weapon. איפה שמנו אותו, זוכר? השתמשת פעם קודמת בחדר ההוא, אוקיי, הנה הוא. לא לשכוח את הספיר של הוון שלך. רגע, אני שמים את זה, ואני שמים את זה. אני... ערן, אם הייתי... יוצר לו דף עם הטוקן שם שיכול לגרור מהטוקן. אין לו כזה? 18, 4 נזק. אני יכול לגרור את הטוקן? זה פשוט הטוקן של פול, יכול פשוט לקחת את פול שוב ולספוט בירוק. 18 חודר, אז 4 פור. יש לי שאלה, אם אנחנו עם הספייט של ווטן, אני יודע שזה עוצר את כל הקרב. בחתונה של וקס, השתמשה בספייט של ווטן כבואו. נכון. האם אנחנו מורשים לעשות משהו בסגנון הזה? זה משהו שדבר ראשון אני אדרוש שישתמש בבונוס אקשן שלך תמיד. זה עדיין ישמור על קוביית נזק של הספיריטואל וופן. תוכל לעשות עם זה פורס, וזה ישתמש ביכולות של מי שמשתמש בו. ובכל מקרה נצטרך הסבר טוב, וכנראה זה גלגול שקשור לזה. אוקיי, אנחנו נחשוב על זה לעומק. אוקיי, זה התור שלי. מובמנט, בונוס, אקשן, אקשן. אוקיי. אז. לא, לפני אברוס. רגע, שנייה אחת. הוא נכנס בתור שלו לאזור, נכון? כן. הוא סיים בתור שלו באזור. כן. אז הוא צריך עוד אחד. לא, זה עכשיו נכנס. לא, זה לא הלך שזה... אם הוא היה נכנס בתור של מישהו אחר, אז היה הגיוני לומר שהוא צריך, אבל... לא, הוא נכנס לאזור של ה... הספיריטואל וופן לא פועל בסיום תור. ספיריט גארדיאנס פועל בתחילת התור של היריב, בתחילת התור. או כשהוא נכנס בפעם ראשונה. אז, עוקץ רואה אמברהר גדול מסתער במורד המנהרה לכיוונו, מה הוא עושה? ככה? איבדתי את כולם. נהדר. הלך לי אינטרנט? אני עדיין משדר, אני חושב. חזרנו? חזרנו. חזרנו? אנחנו רואים ושומעים אותך. אוקיי, לי נתקע הכל משום מה. מה שאמרתי זה עוקץ רואה אמברהל גדול מסתער במנהרה לכיוונו. מה הוא עושה? הוא מנסה להתחמק ממנו. סתם שהוא לא יפגע בו. יגיע לקרובטיקס. כאילו, תמד, אוקיי. רובטיק לאוקץ. האם זה עוזר לו שהוא בלתי נראה? כן, כי אמברהק לא שם לב אליו, הוא מרחף באוויר, אז הוא לא רואה אותו בכלל. אוקיי, זה אדוונטד. כאילו... לא, כי בעקרון אמברהק פשוט מסתער לכיוונו. הוא 10 על 10, והמנזרון הזה הוא 10 על 10, אז זה די בדיקת טמבל שנכפת על אוקץ. כן. אוקיי, אקרובטיק זה דק. דקס טוב. אני תכלס מבקש רק שתעבור את ה-AC שלו. זה 4. זה 4. אז אני חושב שלאמברהל פשוט לא אכפת, אבל אוקץ פשוט נדחף איתו חזרה לתוך החדר. אוקיי. הוא היה כאן, אז הוא עשה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ואני חושב שצל זה הדבר הראשון שהוא שם לב אליו, אז הוא עושה עוד 8. 9, 10, 11, 12, ויגיע לפה. עכשיו תור אברוס.
אוקיי. פאק. פיירבול. אין לו פמיליאר סטאק אוף אופורטוניטי, נכון? לא. כן. לא. רגע, קלו נכלל בתוך הדבר הזה, הספיריטואל גארדיאן? כן, הוא ראה אותו ש... אז רגע, אני רק רוצה לבדוק איזה משהו. הוא לא ראה אבל את צ'קן. לא את סטן ולא את... צל, בתוקץ. סבבה, את... אוו שיט, הם סוגרים על צל. כן. הם לא באמת. אי אפשר באמת לסגור על צל. כן, אי אפשר באמת לסגור על צל. יש לי תור ואני אשאל שאלה שרלוונטית לזה בתורי. סבבה, אני מטיל... פיירבול. שאדו בלייד. Shadow Blade ברמה 2. אוקיי. ואני, אני, I vert my eyes, אני הולך לפה ואני תוקף אותו פעמיים. אוקיי, זו התקפה נקייה כי אתה לא רואה ויש לך יתרון. נכון. שנייה. אתה. זה כזה, אני רק חיית אברוס כזה. אוקיי, זה שריון חרקי קשה? לא, בעצם, לא. ושוב, יש לי, ואני מנסה. ווט! ווט. אוקיי, 12 סייקיק. אחלה. אתה צריך קוביות טובות יותר לנזק. כן, ו... כן, אני נשאר שם. בינתיים. זה כל מה שאוקץ עושה? כן? אני, אוקיי, אני מרגיש צריך להגיד משהו שאני חושב שאולי שכחתם. פמיליארס כל כך שימושיים בקרב, ואתם כמעט לא עושים בהם שימוש. כי הם הורגים, כי אפשר להרוג אותם בקלות. וזה עולה לך שעה ו-10 GP להחזיר אותם. כן. ושלך יש לו מתקפה מאוד רצינית. כן, אבל עדיין, זה אומר שאני צריך לוותר על המתקפה שלי. כן, אבל הם יכולים גם לעזור בדברים אחרים. anyway, קיירו. כן. טוב, בכל מקרה סבבה, אני רואה את המצב הזה, אני רואה שיש עיניים על צל. טוב, בסדר, אני רואה שיש שם אחד משותק, אז מה שאני עושה, אני אנצל לזה שהוא משותק ואני אראה לו שני אלדריץ' בלאסט. סבבה, זה 15. זה כבר לא שמעתי. אתה לא מגלגל מושלם, ואז ערן מתחמק מזה. ואוקיי, חוזר חזרה לכאן. אוקיי. לא, אמין. כן, כן, זה מה שעושה כרגע. אוקיי. ערן, שאלה חשובה. כן. על המטאטה, כתוב שהוא יכול להחזיק עד 400 פאונד. אז... האם צל יוכל בעיקרון להתעלות מהמטאטה אם הוא רוצה בזמן שהיא רוכבת עליו? לי אין בעיה עם זה, אני כבר עשיתי דברים כאלה. המטאטה יכול לסחוב שני אנשים שלא, נגיד, לא פלדין ועוד משהו. כן, כן, שירי לא פלדין וצל בכלל לא. אז סבבה. אבל צריכי להגיע לשם. כן, כן. מה הגובה שלהם אמרת? 10? הם 10. אז שיר עפה עד לפה. אומרת... צל, אני עוצרת חשיכה, קפוץ על המטאטה! ועושה קוויקן לדארקנס. והיא תפציץ את המשותק עדיין ריפלינג בלאסט, מסתבר. זאת מה שאני עשיתי. אני עושה את זה ב-D&D ביונד ועדיין לא הבנתי איך... אני ראיתי תקפה אחת, ראיתי תקפה שנייה, אוקיי. ואני עכשיו אעשה את האורה של הדארקנס. דארקנס! לא רואים את צבע שיותר רואים, אולי את זה רואים? כן. מה שיפה זה שלאף אחד זה כאן, שם לא אכפת מהדארקנס. בוא נעשה איזה משהו כהה יותר. זה לא טוב? רגע, השחור? לא רואים את זה. השחור לא עובד טוב? לא רואים אותו. מה עם השחור? זה רואים. השחור? למה לא מצאתי את השחור? שחור בפינה, בגלל זה לא ראיתי. אין לזה שום אלפא או משהו, זה פשוט שחור. לא, לא, זה רואים. השחור פשוט. ניסיתי את האפור וראיתי שלא רואים. אז כן, זהו. עכשיו, מהדלת הצפונית
שאלה נוספת, רק אני מצטער. האם שיר הכירה את היצורים האלה בזירת הגלדיאטורים במישור הצללים? האם היא ראתה אותם? לא, אבל גלגל ניצ'ר. אני אשתמש באינספיריישן. כי זה מינוס אחד. 11. אוקיי. האמבר הלק הם תכלס חרק ענק. הם מסוכנים בעיקר בגלל שקשה לחדור את השריון שלהם, והם גדולים וחזקים, והמבט המהפנט שלהם. זהו, הם פשוט הם חרקים, הם לא משהו נורא נורא אינטליגנטי. בדרך כלל כשרואים אותם זה כי הם מחפשים אוכל. אני לא יודעת על שיטות ראייה, על צורות ראייה מיוחדות. לא. אבל אני חושב שכן, כן ידוע, כי זה משהו מאוד, מאוד, אם כבר יודעים משהו על אמבר הלק, יודעים את זה, שחשיכה לא מפריעה להם, הם שמים לב לאנשים ממרחק, יש להם חושים מאוד חזקים. אני לא יודעת על מה זה מבוסס, זה לא עוזר. מהדלת הצפונית גם, פשוט פורץ אמבר הלק דרך הדלת, אני פשוט אעלים את הדלת כי הוא הרס אותה. ואז הוא, אחרי שהוא עשה את זה, נהיה, הוא עשה 1, 2, 3, ואז לכאן זה יהיה 5, 7, 9, 11, והוא עומד מול קלו. אתה רוצה? Oh great. Oh freaking wonderful. You're in darkness. You're in darkness. כן. אתה לא רואה את האמבר הלקס, זה לי לטובתך. לא, אני רואה את האמבר הלקס. אני פשוט עושה את זה בלי העיניים שלי. אני אתקוף את הבחור הפצוע. אז ככה ו... או זה? האם 17 מחודר את השריון? לא. אז גילינו את ה-AC. כן, 18. אוקיי, then אני אעשה את אותו דבר שוב. הפעם אני אסתמש באינספיריישן אחד, מה שמוריד אותי לאבא, אני צריך לרשום את זה, סבבה. למה צריך להסתמש באינספיריישן? כי אני רוצה לפגוע בו. אבל אתה בכל מקרה נגל ביתרון. זה לא נותן לי עוד גלגול? לא. אין דאבל אינספיריישן, אין דאבל אדוונטג'. האם אני יכול להשתמש באינספיריישן נגדך? מה זאת אומרת? אין קרובה בשביל... להוריד לך יתרון. רק זה, רק לק וקאט אימור. אבל שיר נמצאת קרובה, אז אתה עדיין יכול לעשות סניק אטאק. לא, זהו בכל מקרה סטאנט, זה לא משנה, אבל כן, תודה. טוב, בסדר, אז אני אתקוף פעם שנייה. גם אתה בחשיכה, אז אולי הם לא יכולים לראות דרך הסטאנט. אני אתן גם את זה. בלי סניק אטק. קון, סייב, פליז. מה זה, מאיפה זה הגיע? אוקיי, הוא נכשל. ואני אסתכל בעיניים עצומות לשני בעיניים. ואני אאלץ לתת לו איי איי איי, התקלת אותי ממש. מדי פעם צריך. מדי פעם צריך. אני אגיד לך מה הבעיה שלי. הבעיה שלי זה סונג. כי שיר לא מאפשרת לי לעשות בלינק לשום מקום. אתה יכול לעשות בלינק בתוך החשיכה שם? כן. רגע. אתה יכול לעשות בלינק לחשיכה מאחוריה וזהו. אבל הוא לא רואה את זה, לא? יש לו בליינד סייט. אולי אם הוא יכול לעשות בלינק רק לשם. בליינד סייט אני יכול? מה כתוב על היכולת? תזרוק את הכסף. בליינד סייט מאפשר לראות. לפי מה שכתוב... מה שכתוב על... Shadow Step,
When you're in dim light or darkness, you can teleport up to 60 feet, unoccupied space that you can see, as is also in dim light or darkness. Le blind sight. A creature with blind sight can perceive its surroundings without having to rely on sight within a specific radius. זה לא... זה איזושהי יכולת קסומה כזאת שנותנת ראייה למי שאין לו עיניים באופן כללי. אין לזה שום הגדרה של הגבלה, זה לא כמו טרמור סנס שאומרים שאתה חייב לגעת באדמה או משהו, זה גם לא ווב סנס, זה פשוט אתה מבחין בעולם, זה אפילו לא אקולוקיישן, אתה פשוט שם לב לכל מה שקורה מסביבך ומה נמצא עד 30 פיט. אוקיי. אז אני עושה, אז אני, באיזה גובה זה? באיזה גובה סונג? 10 פיט, לא היה לנוע. לא רגע, למה לא התקנתי את זה? זה היה בול 90. שכחתי להתקן ל-20. אז כמה? 10. כך שאם אני קופץ עליך שנינו עדיין בטווח של האמבר הלק. כן. נכון, אבל יכולים לזוז ו... אני קופץ לפה. אוקיי. רגע, אני קופץ לפה ואני יכול להמשיך ללכת. נכון. אני קופץ לפה ואני הולך ל... אני מפחד ממה שסקרול יעשה. ואני אלך ל... זה המטרה של הדמון שלי, לקרוא לכולם לפחד. זה רנדומליות האפשרית של הדמון. בסדר. נראה לי לכולנו יש סיבה לפחד. לא, יש פה סקרול, עצרנו אותנו. כן, אוקיי, זה היה התור שלי, תודה רבה. סבבה. אמבר הלק הזה יעשה wisdom saving throw. כשל. נכשל. Dude. מה הנזק? אני אעשה לואודינג של ה-Roll 20 שנייה. אני... אוקיי, אז תגלגל עוד רגע אתם. אני לא אמות מזה. אמבר הלק השני קלו. נראה לי אני פשוט אגלגל בשבילו, כי הוא לא נורא אינטליגנטי. ממחיב לא יותר. אבל עוז כרגע. אז... 15. אוקיי. אז הוא התקיף את אברוס. קלוק לא! קלוק לא! וואי, איזה גלגולי נזק נמוכים. האם ה-23 פוגע? ה-23 אמור לפגוע. אתה מיוטד. סורי, שילד! 23 פוגע. וואו, תחשבו על השקט שקט שקט שהיה עכשיו, ואז הוא אמר בהתלהבות, שילד, שילד, אתם לא שומעים אותי, שילד! רגע, שילד מביא אותך ל-28? כן. אוקיי, אז זה לא פוגע? סליחה, שורט המגן. הוא עדיין סטנד, ותור סקרול. האם סקרול משיך לעצם עיניים? סקרול לא, הוא מפנה את הגב אליו, פשוט. ואז מסתכל על הבחור השני? קדימה! אוקיי, אז הוא יעשה לך התקפה מזדמנת. אתה נותן איתי, אני מקבל את זה. הוא מנסה לי לנשוך אותך. אוקיי. 25. פוגע. אז זה 14 סלאשינג. 14 סלאשינג. סלאשינג. 23. יופי. אבל יש לך דיסינגייג', למה לחטוף נזק? כי הוא רוצה לעשות דברים. בונוס אקשן לתקוף. מה אתה חושב? דיסנגייג' זה אקשן, אבל הוא סאקשן עדיין יש לך. הוא רוצה לעשות משהו באקשן שלו. אני יכול להתיד לך שאם אתה זוכר את זה. לא, הוא יכול לעשות גם דברים באקשן אם הוא רוצה. כן. לבל 2, איפה לבל 2 שני? ספיריטואל וופן תוקף? כן. פוקט את הר שלי. פוקט את הר שלי. What can I do that can make everything worse, even? Fireball! Earthquake! Firestorm! Firestorm? Firestorm or Dynamic? Firestrike!
יש לי, אבל השתמשתי בלחשים בלמה 4 שלי, למה 3 יש כאן. Told the dead. שנייה, אחת, שנייה, אני אתפקל, היה לי רעיון. הוא מגלגל 12 פלוס 3. זה אחת המתקפות הכי חזקות שיש פה בשביל. למרנמת, כן. 1, 2, 3 דמויות. אני שורק לפול במסדרון. אוקיי. אבל זה לא קשור. ואני מטיל על 3 עצמויות, נכון? רגע. טריק היג'רס. את זה. אתה רואה? אתה שומע את סקרול מתחיל להתלחש ואז אתה שומע. אבל אתה רואה רק שניים. אתה מבין שהם יקבלו נזק, הם יתעוררו עוד פעם. בסדר. רגע, אתה רואה רק שניים. סקרול, אפשר לתת לך את השריקה שלך? ונראה אם תזהו. טה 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 יורל! אתה יש שני אויבים, תטיל רמה 2, לא 3. רגע, מה זה? נכון, אני בבלאקנס, אני מטיל את זה ב-2 ולא 3. רגע, בדרגה אחת אתה שולח 3 יצורים. כל דרגה מוסיפה יצור. דרגה אחת זה 3? כן. אה, זה 1. אבל אתה רואה רק 2 יצורים, עוינים. כן, כן. אוקיי, אז קון סייב ממנו אמרנו זה 14. הוא לא נרדם, נקרא לו, זה מספר 2, מספר 2 לא נרדם, אולי באמת הייתי צריך לסמן אותם מראש, זה יותר נוח. כן, אז אתה יכול לשים להם אייקונים למי שנרדם וכן. ומספר 4, גם לא נרדם. טוב, ניסיתי. זה היה תור שלי. אוקיי. הבחורצ'יק פה למטה, מספר 3, הדבר היחידי שהוא יודע שקיים איפשהו זה שיר, אז הוא מנסה להרביץ לה. אוי אוי, יש לו בליינד סייט? לא, הוא עושה את זה בחיסרון, כי היא באוויר. הוא רק יודע שהיא דיברה לידה, לידו, אז הוא... זה 15, שאני מניח שלא. 27? 27, כן. ו-13, ו-10. לא, גם ה-13 לא, אני שנייה אעזור לך קונצנטריישן. ומוריד את הנזק. וואו, למה גלגלת כזה גבוה? למה לשיר שרק 25 HP? תגיד לי, איזה מין גולם החטיף למכות? Oh, right. That makes sense. עוד לא ישנו מאז, אז כן. כן. אנחנו לא יודעים אם זה נעלם בשינה. 15, כן, זה מספיק. כן ישנו מאז, חברים. נכון, לא ישנו. לא ישנו מאז. אנחנו, אבל לא ישנו. זה היה תורו. אברוס, האם אברוס מסתיר את העיניים שלו? כן, אברוס מסתיר את העיניים. לא סומך על כוח העצמי שלו להחזיק אותו. לא, לא, אברוס לא סומך לעצמו בכלל. גם שיר עדיין שם, אז אני לא יכול להטיל שום פיירבולים בשביל הכיף שלי. אז טוב, קלו רק יתעלה מהקבוצה. כן, סקרול יעוף לפה בשביל הכיף ויתחבק עם אמברהוק, ואני אתקוף אותו בחיסרון רגיל כי וזה מהחרב. איפה זה? רגע, אתה תוקף רגיל. אני תוקף רגיל. כן. עם השאדו בלי. תשתמש באינספיריישן. לא, הוא לא יכול. יש חיסרון, חיסרון. יש חיסרון. אז לא עוזר לי. אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לאפס אותם, זה בסדר. 25, אני בטוח שפוגע. כן. ושוב... למה לא גלגלת ביתרון, אם יש לך? אני לא יכול לגלגל ביתרון, כי יש לי חיסרון, כי אני לא רואה. 14, טוב, אתה להב, לא חודר את השריון. הכל בסדר. טוב, זהו. קיירו, האם קיירו מסתיר את העיניים שלו? לא. אז קיירו צריך לגלגל קריזמה סייב פעמיים. אוקיי. קריזמה סייב
פעם. קיירון אם איך כן סומך על עצמו. אוקיי, אתה לא מושפע מהכוח של האמברהולק. קיירו, יש קריזמה נהדרת. גם לשיר יש נהדרת, אבל שיר נכשלה בזה. אוקיי, אז אני רואה שהאמברהולק נראה לי שפר אחד שם, הוא כבר עומד למות, אז אני כבר אסיים את העבודה. פיו פיו. תזכיר לי מה צריך אומר? מה? מה צריך אומר? צריך אומר שיש לי את ה-armor of agitation. זה temporary hit points, ואם תוקפים אותי אז יורד להם גם. אתה יכול עכשיו לסמן את המספר של כמה זה? או שזה 15 או משהו כזה? זה 15. זה ברמה שני מהלגאסי. אז... זה 20. לא, מהלגאסי זה אתה מטיל... מהלגאסי זה אומר שזה ברמה שנייה. אז זה 10. כן. טוב, בכל מקרה זה יאללה. אז תכתוב 0 בשביל 10. לא, זה לא... אוקיי, סליחה, נכון, זה 10, אוקיי. כן, אז אם זה רק 10 אתה יכול לסמן את זה ככה נגיד, ואז נדע. אוקיי. כן, you wanted to blast. כן, כן, זה יאללה, שני אלג'ס בלסט על זה שיש לו שם אדמות. כן, זה, על אחד. זה יפגע וזה יפגע, ותורים ככה, צ'ום צ'ום צ'ום, חורים בשריון, והוא נופל בערימה גויץ ודוחה. אוקיי, מאוד יפה. אני מכיל לך אותם, אני מיל והשמאל. ואני רואה שארבע מתקרב, אז אני הולך... אתה יודע שאם אתה פשוט מרים את הדמות שלך ולוחץ כפתור ימני לחוס סמן את הווייפוינט ואז נראה את הדמות זזה. מרים את הדמות ואז כפתור ימני. אוקיי, אני אנסה את זה פעם הבאה. כל קליק שאתה עושה גם עושים. אתה פשוט מרים את הדמות, לוחץ כפתור ימני ואז פשוט לוחץ כפתור ימני כפה שאתה רוצה לשנות, לשמור ווייפוינט וזהו. אוקיי, יפה, מעניין. אמרתי משהו חדש. אוקיי. וזה הסוף של התור של... שיר. כן, שיר צועקת לאוויר לכולם למאחור. אם אתם באוויר וחוסים להם את העיניים הם לא רואים! כי היא רואה שתוקפים אותה לא טוב. אלא אם כן אתה אומר שזה לא בסדר תחילתך. שזה מה? תקפת אותי בכיכרון. היא רואה... שהוא לא רואה אותה כמו שצריך כשהוא תוקף אותה, נכון? כן, כן, אני יכול לשים לב לזה. אם עפים באוויר וחוסים להם את העיניים, הם לא רואים! והיא תטיל על עצמה... מידע מעולה. כן. זה מאוד, זה מידע שימושי, כי אנחנו יודעים על מה מסתמכת הראייה שלהם, אם אתה יצור אינטליגנטי, לא כמו שיר. מעולה, אני עכשיו אלמד את הלחש שלך. לא, יש לי 8. יופי. שיר תטיל את זה בתור בונוס אקשן. זה רמה 3. אוקיי. אז אני אסמן את זה בינתיים ב-D&D-Dion, כי זה יותר נוח פה. אחרי זה אני אמצא סימון. ותגיד, טוב, אני אטפל בו. ותעוף לצד הזה שלו. תן לו פעמיים את הריץ בלאס. אוקיי. זה העמוד שלה. ריפלינג, פעם ראשונה, זה פוגע, פעם שני, גם זה פוגע. אתה פשוט מעיף לי את זה על קלוץ. כן, כן וכן. או, קלוץ, מתי הוא הגיע לשם? בסדר, אתה תשלם את הזהב הזה. נוריד אותו. והיא... תעלה ל-30 פיט, ל-20 פיט, למה אני סימנתי 3? ל-20 פיט, ותגיע מעליו. וזהו, לא, היא מגיעה לפה, זה התנועה שלה. אוקיי, פעם בהול כזה, אני חושב שדבר ראשון הוא גלגל סייבינג תראו. והוא הצליח. אז כמה זה? יש לך עם וויזדם ו...
באמת שראיתי, כאילו, מה קורה פה? שיש נזק. אתה הכי קרוב, הוא מרגיש אותך, אז הוא הולך לכיוונך, ו... will claw at you. וואו. תן לו את הקריטיקל עוד פעם. אוקיי. אז הוא פוגע פעם אחת, פעם שנייה, 19 זה השריון שלי, תאמין. כן. 19 זה השריון שלך, אז כן, הוא פוגע פעם שלישית. אז... יש לך עוד ביטול קריטיקל? זה ריאקשן. ריאקשן. ויש לך כמות מוגבלת שזה, אם אני לא טועה. לא, אבל... לא השתמשת עדיין בריאקשן בסיבוב הזה, השתמשת קודמים. לא, אבל... ביטלתי לו עכשיו את ה... את הראשונה ביטלת. אחד, שתיים. סנטינל יש לו שלוש פעמים, בהתאם לוויזדום. אתה נכשלת, אני יצא לך שבע. השני נכשל. אני יכול להשתמש באינספיריישן לשמור ולזרוק אותו? לא, כי זה כבר היה לך באדוונטג'. טוב, חבל, אבל ספירט גרדיאנס. אבל בלאק כן אפשר להשתמש על דברים כאלה. זה נכון. כמה נזק? סך הכל 27-31. אני אגיד שוב. אני מאוד מאוד לא רוצה שמישהו ייקח לק, רק בגלל שהפיט הזה לא מעניין, אבל אם מישהו לוקח לק, מה שאני אומר זה שהוא מגלגל את שתי הקוביות, אם יש לו advantage או disadvantage, הוא מגלגל את שתי הקוביות שלהם, התוצאה שיוצאת מזה יוצאת, ואז הוא יכול לגלגל עוד קוביית לק ולבחור בין שתי התוצאות. אין לי מספיק ASI בשביל לקחת לק. אני חושב שטורצל. בסדר. כן. אוקיי. אני מאוד מאוד אשמח... יש לי שאלה. מה זה? זה קלו. שלי זה קלו. שלי. אוקיי, סבבה. טוב, מה שאני אבחר לעשות זה אני אלך ל... האם אני יכול לראות לתוך החשיכה? מאיזה מרחק אני יכול לראות לתוך החשיכה? אתה רואה 30 פיט ממך. 60 פיט זה פה? 30 פיט ממך? זה תחס עד הפינה של אמבר הולק. אז אני יכול להיות פה ועדיין לראות אותו, נכון? אתה שם לב שהוא שם, כן. מצוין, אז אני אשחרר עליו Hail of Arrows, לא הקסם, אני פשוט אתקוף אותו. באזור ה-500 סכינים, לא? כן. האם הוא רואה אותי להתקוף ביתרון או לא? הוא לא רואה אותך, לא. הוא כן רואה, הוא כן שם לב אליך. אוקיי, בסדר גמור, אז אני אשתמש באינספיריישן. גם בפעם הראשונה וגם בפעם השנייה. רגע, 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 שופו. זה הראשון. זה השני. סבבה. אוקיי, ואחרי שעשיתי את זה, אתם נראים לי בסדר לרגע, ולי כבר כמעט אין key points, אז אני אעלם לי לפה. Bug out. שתיים, אתם, רגע. טל. יש פה משהו? אני יכול לעבור שם? כן, יש חור בקיר, איפה שהאמבר הולק עומד. אני רואה על מעבר לו? כן, אתה רואה מעבר למסדרון, אתה רואה את המסדרון שבדרכו נכנסתם, יש שם כרגע spiritual weapon שזוהר בירוק דהוי. הבנתי, האם אני יכול לזנק אל מעבר, אני פשוט לא יודע, יש קיר מולי, אני לא רואה את זה במפה. האם אני יכול לזנק אל מעבר לו? That will be a tumble check. לא, בלינק. או. בלינק, למעבר ליכולת ההשגה שלו. כן, כן. אז אני אשמח אם תשים אותי שם בבקשה. אתה משתמש בכל הטווח שאתה יכול לראות? 60 פיט יש לי. אני יכול עוד להתקדם אליו, כי הוא אין לי שום בעיה. אבל אתה רואה 30 עם החרב. לא, אבל אני לא חייב צל, אני רואה אין דים לייט. אז אתה יכול להגיע עד לכאן. מהמם,
הוא קצת קרוב. כמה צעדים עשיתי? אני לא זוכר. בוא נגיד ש... שהיית פה ואז הלכת לכאן. זה היה לפה, ואז לכאן, שזה 8 קביעות. זה היה לכאן, הוא חייב להיות פה, ועד לכאן, לא עד לכאן. זה היה 7, עשית 7 משבצות. אני אזוז אז עוד 3, 1, 2, 3. אוקיי. אוקיי. אחלה. אמבר הלק פה. לא קלט מה קרה, אבל יש לדו אברוס, אז הוא ינסה לנגוס בו. בו! דאם. אני מבטא, אין לי ראקשן, סורי. כן, הלך הרי, כן. פוף! עדיין. טוב, תגרגל את הזה. שני אחדים על הקריטיקל. כן. לא, טוב, תגרגל את הזה. את מה? את הפציעה. קונצנטריישן. נכון, רגע, אז הראשון רגע, אתה שם שילד או לא? הראשון, כן, אני אשים שילד כאילו, רגע שילד על הראשון, כן, אני אשים שילד כן, אז הראשון לא פוגע, השני כן, אתה חוטף 7 נזק והשני, השלישי לא פוגע טוב אתה יכול לגלגל גם מלינגרינג אינג'רי, זה זמין לכם אוקיי, אז קודם כל קונסנטריישן על הקסטם כן. ביטאון, כי אני גם וורקאסטר. אז אתה סבבה. ופלוס 4, אז בסדר, 20 וכאילו זה בסדר. ודרן אינג'רי. למה פלוס 4? ריקוד. נכון. נכון. תוסיף את זה לדברים שלך, זה לא כתוב לך איפשהו. כן, אני אוסיף את זה שזה, נכון. וגלגלינג רן אינג'רי. כן, אני מחפש את זה. זה בטאב השני מימין, לפני הסטינגס, צריך להתחיל למטה. ולא צריך להיות לכם הרבה אפשרויות בכל מקרה. You have broken ribs. Whenever you attempt an action in combat, you must make a DC 10 constitution saving throw. On a fail save, you lose your action and can't use reactions. ושוב איבדתי את כולם. הלו, הלו, אני נתקע לי החיבור, אולי אם נעביר את זה לברזיל שוב. אם אנחנו בברזיל, אירן. איך עכשיו? אירן. כן. אירן. כן. אתה החוליה החלשה. ברזיל החוליה החלשה, רוסיה החוליה החלשה. לא, בעיקרון כולנו שרואים ושומעים אותך ואת כל האחרים, רק אתה לא אותנו. אין לי מושג, היו לי קצת בעיות עם פרטר בזמן האחרון, אבל זה אמור להיות בסדר. כן. אתה משדר, זה כאילו אין לך הורדה. בכל מקרה... יש לי 1,100, אוקיי? יש לי חיבור של 1,100, זאת לא צריכה להיות הבעיה. וזה גם לא משנה כי בכל מקרה אי אפשר להעיף את הדיאם. אז... טיפה קשה לשחק בלעדיו. כן. שנייה. הולי שיט, טוב. מה? רגע, בנגדיה. עוד פעם, ספיריט גרדיאנס. לא, לא, זה even worse idea than ספיריט גרדיאנס. למה? רגע, זה היה אמבר הולק אחד, זה היה אמבר הולק המת, תור סקרול. כן, what's your idea? סקרול מטיל קריאט ווטר מעוצמה שלישית על איפה שהוא עומד. 15 קוב של מים מופיעים פשוט בחלל ונשפחים לצדדים 15 קוב? הוא דוחף את כולם אחורה ממנו על ידי מים כמה יותר מים זה יוצא? 15 על 15 על 15? לא, 15 קוב 15 קוב זה 5 על 3 זאת אומרת זה 10 רגע, שנייה, זה 10? זה בערך 10 על 15 פיט? יואל, אתה מדבר על הקסם create food and water? create and destroy water מה אתה מנסה להשיג? לדחוף אותם ממני איזה מהם? פיד
על ידי מים לדחוף אותם ממני. אבל רשום מין אופן... אני משתף איתם, אני פשוט עושה כאוס שמרחיק את כולם מכולם. אבל רשום שזה אופן קונטיינר, החדר הזה הוא לא בדיוק קונטיינר. אבל זה משעשע, בוא נעשה את זה, זה מגניב. ה-DC שלך הוא 14. אני רגע לאתלטיקה שלהם... איבדנו את עידן. בוא נעבור רגע לאוברלי של החמישה. אז זה... אם אתה בערך 15 קוב אני אמין לך, שזה בערך 10 על 15 פיט, ונגיד פשוט עושה זה מסביבך, פשוט בדרך כלל... אז נגלגל אתלטיקה נגד ה-DC שלך. וגם אני, כן, זה כולם, כל מי שנמצא שם פשוט נשטף. אתה תגלגל אתלטיקס נגד ה-DC, אתה תגלגל אתלטיקס נגד ה-DC שלך להישאר עומד. כן. 15,000 ליטר, אני רוצה שתבינו כמה הוא שפך פה. האמבר הולק, המספר 4 לא זז. אוקיי. רגע, אני מגלגל אתלטיקס כדי... לא להידחף. לשרוד את זה? כדי לא להידחף. לא להידחף. אבל אם אתה נדחף לקיר אתה בטח מקבל נזק גם. גם השני לא זז? מה אבר עושה? את האמת שאני לא מגלגל אתלטיקס. אני צריך להתאבק מזה, אז כאילו אני צריך לגלגל אתלטיקס. אני לא מגלגל אתלטיקס, אני נותן למים לזרוק אותי איתו. או שאתה פשוט זורם עם המים. גלגל קוף שלוש. רגע. אחד אתה נדחף לפה. אבל בשביל המגניבות נגיד שזה פשוט ככה נשפך עליהם ושפריץ עליהם, אז מההפתעה וזה שהם מנקים את עצמם אין להם את ה... את ה... confusing gaze לתור הבא שלהם. אוקיי, בונוס אקשן אני תוקף עם הספיריט של הווטרינסטי, אני עדיין שם. אוקיי. איך שוטפים רצפה של מבוך? ככה! איזה מילים, בריכה! עם ג'לטינס קיוב. איך שוטפים רצפה של מבוך? תקשיב, הרצפה הייתה נקייה. כל פעם שאנחנו רואים רצפה נקייה אנחנו בחרדות של החיים. אוקיי, האמבר הולק מספר 3. אני אגיד לך מה הוא עושה. בוא נראה איך החושים שלו עובדים. כן, הוא רץ... למה עליי? כי אתה הכי קרוב בטווח שלו. וצ'יר הוא לא רואה. הוא פשוט רץ עד לפה. כן, צ'יר הוא לא רואה. ואת קלו הוא גם לא רואה, ואת סטינג הוא לא רואה, אז הוא פשוט ממשיך. לא רואה אפילו. אוקיי. טוב, אברוס. כן. מהיר בון! אני לא הולך לרצוח את שנינו, אותי. לא שנינו, תעשי ככה שתפגע בו, בי ובארבע. זה הסיבה שבקרב הזה, זה הסיבה שבקרב הזה סקרול לא מקבל פיירבול. זה וכי הוא הטיל ספירט על גרדיאנס שלא אפשרו להם להתקרב. איפה המטה? תפגע בו הוא מוריד אותי בכל מקרה, תדפוק להם פיירבול. איפה המטה עכשיו? המטה כרגע אצל סטינג, אוקץ שומר את המטה אצלו כל פעם שזה לא אצל קרול. אם אני לא טועה, כן, the fire spreads around corners, אז אתה יכול באמת לתפוס את כולם. למה זה? זה לא באלט? אלט ושיפט. אלט ושיפט. אלט ושיפט, אורי. זה ניתן לך עיגול שאתה יכול לסמן. אתה יכול לתפוס כולם חוץ משיר. לפחות אני רזיסטנט לזה. בדיוק. אני נופל בכל מקרה. שנייה רגע. בגודל של זה, כן. אוקיי. זה אליפס... זה... למה על שיר לפעד? מה היא עשתה לך ש... אני רק מודד.
אני מודד לכל הרוחות. הוא מודד, הוא מודד, רגע. העניין הוא שאתה יכול רק לכוון, אתה יכול לכוון רק על נקודה שאתה רואה. אז שאלה לאן אתה מכוון. העיגול הכחול קטן מדי דרך אגב. וטכנית, אתה יכול לראות דרך הקיר מאחורי האמבר הולק ולכוון את זה לתוך חדר. אז אתה טכנית יכול לשים את זה פה נראה לי. כן, זה כאילו היה בערך... זה יהיה על הקיר פה. כן. אוקיי, אז שם. ואני אטיל את זה ברמה 4, כי אם אני כבר עושה משהו... אני מבקש שקיירו וסקרול גם יגלגלו סייבינג טרו. 34, וואו, יפה! לא רע. זה לא משנה. האמת זה יפה. נכון. סקרול נופל בכל מקרה. אוקיי. טוב. אז... אני חוטף 17 נזק. כן. זה אומר 10 מהשריון שלי הולך. ועוד 7. זה... ומספר 2... רגע, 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 רגע! פאק! צריך לגלגל קונט סייב. למי? קונט. אני. על מה? על ה-injury. נכון. לא! זה לא עובד! מה לא עובד? אין פיירבול. אין לו אקשן. אין פיירבול. טוב. אוי, לא. אז... הלחש לא מתבזבז, רק הפעולה. כן. יש לך לחש. תחזיר לעצמך את ה-14 היפוינט שלך. זהו. הוא שבר את הצלעות, אז הוא צריך להציל DC-10 קונסטיטושן בתחילתו, ואם הוא נכשל אין לו אקשן ואין לו ריאקשן. אתה רואה את הכוחה? אני עדיין טבע. כן, אני עושה עברת גיל, רק רציתי להגיד את זה. אבל הוא עדיין רוקד, אז יש לו באדוונטג', לא? זה לא קשור. זה לא קשור. זה רק לריכוז. זה רק לריכוז הרצלי. זהו, למעט סקול יכול לראות אותו ככה, תוך כדי הריכוז הוא ככה מתחיל לעשות את התנועות, ואז הוא רואה אותו פשוט עושה איזה תנועה לא נכונה וכסרה, ואתה רואה פיסת גו קטנה לבנה נופלת לו מהיד, לרצפה. מה לעבודה? אני פשוט... אתה יכול לעשות אם אתה רוצה. אני אלך אחד לפה וזה. קיירו, would you like to help? To help who? לא יודע, מישהו. מה שאני אעשה זה את הדבר הבא. טוב, אני לא רואה מה זה דווית לי את סקרול, אבל מולי יש כרגע אמבר הולק שצריך להרוג אותי, אז אני אטיל עליו הולד מונסטר. סבבה, wisdom save. דרך אגב, אתה מסתיר את העיניים שלך או לא? לא. אז גלגל קריזמה סייב. אני אגלגל כרגע נושא. מזכיר לך ששיר עדיין הצליחה להיקשן. וואו. אוקיי. לא בעיה בשבילו. אז wisdom save ממנו. הוא נכשל. וואו. שוקר. מעולה. ואני הולך לכאן ו... בואו נעשה את מה שהמציתם להגיד לי. רגע. גניב. מה אתה תוקף עם עוקץ כי זה קריטיקה? מה אתה עושה? אני לא יכול לתקוף עם עוקץ, זה רק אם אני מוותר על ה... נכון, זה אקשן. זהו, זה אקשן. שיר. שיר רואה מה קורה. אז היא עפה בדיוק מעליו שזה מה שהיא יכולה לעשות, אומרת. סורי קיירו, אני לא יכולה להרחיק אותו, אני אנסה לחסל אותו פה. אבל יוצרת האמת פה. בסדר, שופינג. את ארבע. לא, כן, יוצרת פה, ודבר ראשון, זורקת שתי אנדריץ' פלסט על מספר 4 לנסות להרחיק אותו מסקרול. אתה רחוק מדי כדי שהיא תעשה משהו אחר. אוקיי. יופי, אז היא נעמדת לי בול במקום שאני לא יכול... חכה, באוויר 20 פיט. אוקיי. פוף. אלה על ארבע,
ואמרתי שתיים, אז ראשון שני. אוקיי. זה באדוונטד? כן, הוא בדארקנס. הוא באוויר. ואיזה גובה אמרת הם? הם 10 על 10. עקרונית. אז היא יורדת ל-15 ואין לי איך לסדר את זה. כי אין פה מספר 15. פשוט... אחד זה מספיק טוב. אוקיי. והיא... תעשה קוויק אנד אלדריץ' בלאסט על השני, כי היא יכולה לתקוף מטווח קרוב ולקבל את האוטו קריטיקל. ניי. אוקיי. איזה גיים הק זה. אז פשוט אני אסתכל לראות אם זה פוגע, ואז אני אוסיף די 10 לנזק. שנייה. 24. כן. אוקיי, אז שניהם זה מינימום דמג'. אני רוצה ששניהם מינימום דמג' פשוט, שניהם 14. רגע. כן. תקפת פעמיים. בוא, תקפת פעמיים את 4, אחרי זה קוויקן. כן. למה לא התאפסת ל-0? הנה, עכשיו התאפס ל-0. אוקיי, אז שניהם פגעו, זה 22 נזק. לא. רגע. זה אוטו קריטיקל, הוא פארלייז, 5 פיט, קרוסבו אקספרט, היא תוקפת באדבנטג' וקבלת קריטיקל. אוקיי. כן. אז יוצא 28 כי היא גלגלה פחות מהמינימום. אז המינימום של שתי מתקפות של קריטיקל של אלדריץ' בלאסט שלה זה 28. כי זה 14 כל אחד. בדיוק. אוקיי, הבנתי. אני מופתע מהגלגול הזה. הבנתי. אז אני צריך להוריד לו עוד 6, ומכיוון שיורה מ... הלחסון למעלה הוא לא אף 10 פיטור, אף רק 5. לא, היא נמצאת ישר מעליו, הוא זז עדיין? היא נמצאת ישירות מעליו, הוא אומר, אז כאילו זה לא עושה כלום. אלא אם כן זה גורם לו להיות פרון. זה, אני, עושים את זה לפי זה שבעיקר מכבדים למרכז מסה, אז מרכז מסה נמצא קצת רחוק ממך, הוא זז קצת. נו, רציתי לא לפגוע בקיירו, חבל, אני דווקא רציתי להעיף אותו מהדלת. טוב נו. אני שיר רוצה לתקוע אותו ותעיף אותו אחר כך. הוא, אז הוא מספר 4 חוזר לנסות לאכול את סקרול. זה היה כל מה שהייתי יכול, יואל. לא פוגע, לא פוגע, לא פוגע. יואל, אולי זה הזמן לשילד אוף פייט. טוב סייר. לא. עכשיו יש לו שילד אוף פייט. במשחק. בדיוק שם צל נתקע, הוא נתקע במשהו. אוי לא. החבר החדש שלנו. אתה יודע מה? חכה רגע, אני אגלגל, אני אגלגל אקרובטיקס. לא, לא נתקעת במשהו, סליחה, אתה יכול להמשיך. זה. כן, החבר החדש. כן. A lovely, wonderful friend. אתה... אתה אולי יודע מי זה. לא, למען האמת, נכון, אצל יש בליינסייט. אתה שם לב שיש שם משהו, למרות שאתה לא רואה אותו. אבל אתה חרא... למען האמת, כשתלפרת לשם, שמת לב שנחתת, ברגע שנחתת, הרגשת נוכחות, אבל אז המשכת ללכת, ואז כשאתה חוזר, אתה שם לב שהוא מלפניך, והוא יוצא לך מהדרך בשנייה האחרונה. אתה על מיוט. אתה מיוטד. עדיין. אז עכשיו על חושר. ועכשיו נעלמת. הוא כנראה התנתק את חבר. ועכשיו חזרת. ועכשיו אנחנו לא רואים את אלון. המיקרופון? לא, הנה אלון. שומעים אותי? כן. כן. מצוין, טוב, שתקתי להרבה מאוד זמן, אז כנראה שזה יפסיק לעבוד. מה שאני הולך לעשות זה את הדבר הבא. 1, 2, 3, 4. בונוס אקשן, פיישנט דפנס. אקשן, I'm going to hold my action to close the hole over scroll. מה זאת אומרת? אני אומר לסקרול, סקרול, get in the hole. ואני מחכה כדי לסגור. בקרון אתה צריך אקשן כדי לפרוס אותו. מה?
אתה צריך אקשן כדי לפרוס אותו. אתה צריך לפתוח אותו באקשן. כן, החור לא אצלי, החור אצל סקרול. אני שומר את האקשן כדי לסגור את החור. השאלה אם לסקרול יש איזושהי תגובה מיידית לדבר הזה? לא. הוא צריך לחכות לתור שלו. לא, אם אתה רוצה של תגובה כזה של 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 ככה או פאק נו, אז זה בסדר. כל הנזות שלו גמורות כזה. טוב, אני אתן לצל לפרש את זה ונמשיך הלאה. איך אני מסמן patient defense? אמרנו עם ה... עם זה, כי זה סוג של כזה מגן. סגור, מהמם. בואו נראה את מי האמברהר כחליט. אני צריך גם לכולם get into the hole, כמו get into the chopper, אבל get into the hole. האמברהר מספר 2 מנסה להרביץ לצל וזה יהיה בחיסרון. אז זה 14, 15 ו-20. 14 לא פוגע, 15, 20 בדיוק פוגע, 16 נזק. אין לי ריאקשן, סורי. הכל בסדר. יואל, זה היה חיסרון, זה בסדר. אוקיי. זה התור. טוב, סקרול. סקרול. סקרול לוקח את הפורטבול הול, זורק אותו על הקיר ו... מתרומם מהרצפה עם הנעליים, ווינד בוטס, ונכנס לתוך הוורפול. אני רק רוצה להגיד שאם אתה נע לתוך הקיר, זה תהיה בעיקרון תנועה מחוץ לטווח המגע של האמברהארק, אבל אם אתה פשוט שם את הרצפה מתחתיך ונופל פנימה, זה סוג של תנועה לא רצונית. זה סוג של תנועה לא רצונית. אוקיי, I will go with that, אוקיי. אבל, זה נפילה של הסופית. כן, כן, אבל הוא די מלא, אני מצפה שיהיו דברים שהוא חנן. כן, אז כזה ככה... אתה רואה את סקרול הזה? יש שם שריונות מאוד רכים. כן, סקרול נופל על איזה 20 שריונות. שריונות, סגנים, רבות, סקרול עושה כזה. זה הולך לחום. כן, הוא ככה מרחף את האוויר, פורס מתחתיו, אוף. רק שלסקרול לא יכול לרפא את עצמו. אתה חוטף 3 נזק מהנפילה, אבל אתה רואה ככה את האמברהול מעליך כזה ומחטיא אותך. ואחור נסגר. ואתה סוגר את אחור, אוקיי. סקרול, you are in darkness. רגע, מה עם הדבר הקטן שאני מניח שנמצא כאן? איזה דבר? אני לא מניח, אני מניח ששם יש את הספיריטואל וויפן, אני לא רואה את הדבר הזה. זהו, הספיריטואל וויפן קיים, אבל אנחנו אומרים שבאמת הוא צריך להיות מסוגל לכוון אותו איכשהו, אז אם הוא לא רואה אותו הוא לא יכול לכוון אותו. לפני שהוא קפץ. אני יכול להגיד לו לתקוף באופן בלי לראות אותו? כאילו בדיסאדוונטג'? הוא יכל לתת את המכה לפני שהוא קפץ. זהו, יותר מזה, דבר ראשון כן, אתה יכול לעשות את זה לפני שאתה קופץ. אוקיי. אבל באופן כללי, גם אם, זאת אומרת, אם זה מעבר לקיר, אז אולי, אבל אתה נחשב עכשיו בממד אחר. אוקיי. אז בוא נעשה כאילו תקפתי לפני. אני מזכיר לכם את המינימום נזק זה 11. עוד לא הבנתי כי כנראה לא ראיתי את ההודעה הזאת. אז מה המינימום נזק? המינימום נזק זה הקומייה הרגילה פלוס המודיפייר שלך שאתה יכול לעשות בקריטיקל, מתחת לזה זה עדיין יהיה המינימום. וגם אתם רואים את הרוח הארטילאית של דומה לקלוב שלך חורט אותו סימנים בשריון. כלומר שעשית 11 נזק. האמבר הלק הזה יגלגל וויזדום סייב נגד DC 18, נכון? כן, 18. הוא עדיין נכשל, הוא פאק, טוב. אברוס. טוב, אני הולך להביא לי משהו לשתות כי אני בחוזר. אוקיי, אני צועק לכולם, אני הולך להפציץ את המקום, זוזו.
אני עושה את זה ואני אעשה קונסייב. לא, אני עושה כאילו קונסייב בשביל לעשות רדי אקשן למתי שצל יוצא משם לכדורש. אגב, אתה רואה חשיכה. אה, נכון, אתה לא יכול לכוון תוך חשיכה. אתה צריך ששיר תזוז, אז אתה מחכה כן, צריך ששיר תזוז. אז אני אחכה שכן, אני אחכה שכן, זה רדי אקשן לרגע ששיר תזוז. גלגל קונסייב. עשיתי 17. או, אוקיי, סבבה. אז אתה מחכה ברגע ששיר תזוז וצל יזוז? וטעיף, כן, בשטעיפה שניים יזוזו. ואז פיירבול לאותו מקום, אוקיי. אז נתחיל מקיירבול. כן. טוב, זה קצת בלגן לתכנית, אז אני פשוט אשתמש ב-Eldritch Blast. פעמיים על 3 באדוונטג' רגע, לא כיוונתי על אדוונטג' זה היה הראשון, זה השני על ה... על מספר... מספר... 3 3 הראשון פוגע, השני פוגע זה ביחד 14 דמאז' ביחד זה 24 כן, ביחד, אז הראשון 8, כן. אז כן, זה ביחד זה 20. אוקיי. 8 פלוס. ועכשיו לגלגלת רולטת, האם שיר מסוגלת לעשות יותר מנזק מינימלי בקריט? שיר, אוקיי. רגע, הוא היה אמור לגלגל כבר פעמיים. הוא גלגל פעמיים. לא, אני מדבר על היצור פעמיים ללינגרינג אינג'רי. עוד שני קריטים. אוקיי, הבנתי אותך. אז זה 18 ועוד 14. מה? אני רואה. וזה יוצא 32. זה קריטיקל. זה נחשב קריטיקל כי הוא פרלייז. כן, אז... גם אם לא עוד 20 טבעי. השאלה היא האם גם זה נחשב בשבילך קריטיקל. שבע ועוד, כן. הבנתי אותך, אוקיי. הבנתי את החשבון שעשיתי. הבנת את החישוב? אוקיי. 32. בואו נגלגל לו... כן, לגלגל לו פעמיים פציעות. איזה יופי לו. פסטרינג וונד. אוקיי, עשית לו פצע גדול, שככה פועם ומדמם ומשפריץ דם מדי פעם. כן, ושיר מחליטה בצורה מאוד מאוד מוזרה ולעוף להקשיב לאברוס. אם קוסם אומר שהוא הולך להפציץ מקום, you better move. כן, והיא תשתמש לבונוס אקשן כדי להמיר לחשים לנקודות איזה, סיימתי. אוקיי. בחורצ'יק פה, אין לו יותר סקרול, משום מה, אז... מוצבן טילים. אז הוא יעבור לדבר הבא הטוב, שזה צל. הדבר הגדול הבא. וואו. לא פוגע. וואו. אוקיי. צל. אוקיי. אני אשקיע אנרגיה בלהכאיב ליצור הזה. אוקיי. נגמר הפיישן דפנס. כן, נגמר הפיישן דפנס. אברוס כרגע צמוד אליו, ולכן אני עושה את זה עם סניק אטאק. אתה עובר עכשיו לאימפיישן אטאק. אימפיישן אטאק. חכה רגע. אוקיי. אימפיישן אטאק. אוקיי, חיכיתי מספיק, אני תוקף. 13 לא פוגע. לא. אני אשתמש ב... אינספיריישן. ותקוף עם אדוונטג'. לא פוגע. I will blink over here. לא, זה לא קפץ כמו שצריך. I will blink over here. ועכשיו!
עכשיו מגיע כנראה פיירבול, אני בינתיים בורח. נאו די. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. עברוס, אבל לפני הפיירבול אתה צריך להגיד משהו מגניב כמו מישהו הזמין זיקוקים? די אינסק, די! כן, יותר מתאים. דרך אגב, אני מת על השיר הזה. זה 37! כן, זה יצא הרבה יותר טובה מהפעם הקודמת. אוקיי, אם אני לא טועה, כשהם paralyzed, אז הם אוטומטית נכשלים דקסטריטי. אין להם זריקה אפילו. הם פשוט חפים נקי. My beautiful head. אוקיי, מספר 4, מספר 3 מיד נכשל, מיד מתפורר לאבק. לא נשאר כלום. לא, הוא אקסטרה, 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 כן, איתון, כל המפנח הוא מתבשל ומתפסד השם של פיפוח. מספר 2 נכשל. או וואו, מלא נזר. ומספר 4 שש. הצליח. אז הוא חוטף 18. צל ברח. אברוס סייד שלו. אמבר הולק פה ינסה לאכול את אברוס. 13, 23, 10. שילד. מה הסקרול עושה בתוך ה... בתוך השק? מה הסקרול עושה בתוך השק? סקרול מטיל לייט ומתחיל לסדר. זה שקרים כל השריונות באחורה של הסירה, כל הנשקים בקדמה של הסירה. אוקיי. אברוס. אברוס, אוקיי. אם יגיע מצב של 5-6 ראונדים הוא יסדר סמיכה על הסירה וילך נכתב. טוב, האמת שאין אף אחד באזור, אז שוב פיירבול. אבל רגע, בוא נראה אם אני... לא, אני לא מצליח. אתה רוצה לזוז או משהו אחר? לא, אני אשאר שם, אני במקום... לא, אתה יודע מה? אני אזוז אחד למטה. אוקיי, קיירו. כן, אני זאת לכאן, אני לא מצליח לראות את הבר שלו, כמה חיים נראה לי. הוא... הנה, בתקח, תראה אותו ככה. אוקיי, סבבה. אז תחזיר אותו לשם? כן, אני הולך לכאן ועושה שני אלדריץ' בלאסט עליו. דמה, אולי אני כן יכול לעשות את זה ככה, במקרה הזה סידרו לי משהו יותר נוח. במקרה יש משהו נוח, דמה, אני פשוט אמרחק אותו לרגע ואני ארגן לנו כזה חדש. זהו, עכשיו אפשר לראות. נייס, יש לנו כזה חדש. טוב, הנה, תקפתי אותו פעמיים, הוא רב עד כאן, אני מניח עד הפיר על זה. ואני עוד אחד אחורה. וזה לי. שני אלדריץ' בלאסט מעיף אותו על הקיר, ו-15 פורס דאמג'. תור שיר. פורס איז סטרונג וויז. שיר לא באמת רואה, זזה לפה. שאלה אם אברוס יכול לשרוד את זה. אמברול, אף עליו. יש רק דרך אחת לגלות. Do what you must. טוב, אז...
שיר תשחרר על מספר 2, Wand of the War Major Run, אני עם אף קאבר לא רלוונטי, של העץ של האמבר הולק הראשון בשביל השני. אז, זו תקיפה ראשונה על מספר 2, סוף סוף. יש לך את ההופכי שהוא מושך? לא, לצערי לא. הבעיה שזה גם פעם אחת לתור. וזו התקיפה השנייה על מספר 2. אוקיי. מה אני עושה כדי להתחמק? אז לא להתחמק. רגע, אתה עושה את זה מספר 2? כן, Wand of the War Mage, הוא מתעלה בחצי קאבר, היא יכולה לפנות את הבחור שהולך... אוקיי, רצית לשאול אם אתה עושה את זה על 4 או על 2? 2. אוקיי. אברוס, גלגל דקסטריטי סייב. וגם פול. שיר רואה, נפלטת על אברוס. בוא נוריד אותה מהר. פול שם מישהי שאני אראה משהו, כי אם לא אני לא רואה כלום. לא! אז מה הייתה הפקודה האחרונה של פול? לשמור על הכבר, פשוט אם לא זה חשוב ואני משתמם, אז הבאתי לפול בשביל לראות מה אתם עושים. רגע, סליחה, לא הבנתי, מה הייתה הפקודה האחרונה שלו? לשמור על הקבר. על הקבר, הבאתי פול בשביל לראות מה אתם עושים. אוקיי, אז... לא בשביל לראות, אני לא רואה כלום. אז פול ראינו על הקבר, אוקיי. אברוס חוטף גופת עצומה של אמבר הולק לפרצוף. אני קפיד שתגרגל יותר מאחד. גם אני. גם אני. אתה חוטף שני בלאג'נינג דמג' כשהדבר הזה פשוט ככה קליפס יו אין דה הד. אוי לא, זה 20, זה 90% מהחיים שלו. תקשיב, יש לך קאבר, כי אי אפשר לתקוף אותך מתחת למשהו. שיר הביא לך קאבר. תנקס, שיר. כן, ובונוס אקשן הקס בייט קרס על 4 פשוט. היא אומרת, היי, נשמה, את רוצה ללכת לטיול? בואי למקום כיף, למקום טוב יותר. היא מדברת לנשמה שלו, לא אליו כאילו. ארבע... אילם, אתה יכול לנחות, לדפוק קצת על הרצפה ולעלות ואז למשוך אותו כי הוא לא רואה איך. אם הייתה נשארת... האמת, יש לה מספיק תקופה. ערן, אתה מקבל את זה? אני אקבל את זה אם אתה מבזבז אקשן על איזשהו פרסוויז'ן או משהו כזה. או דספשן. אז לא בתור הזה... תור הבא. בינתיים הוא מסתער על אברוס כי הוא הדבר הכי קרוב שמסוגל להרגיש. וימשיך. יש לו קאבר. כן, כמה קאבר יש לו? לא, אין לו באמת קאבר, פשוט ככה גופה מתה על הרצפה. הוא צריך איתך להתחמק ממנו. שילד! שילד. באמת. רגע, אתה עוד לא... לא, יפה. זה היה השילד האחרון שלי. God damn it. טוב. Just fly away. Fly away. יש לי שיטה יותר טובה. לאברוס מלא רב כל המקס HP לאפס, נכון? לא. יש לו באמת חיים. בניגוד לשיר ולסקרוט. לא, גם לי ירד מלא, פשוט קיבלתי את זה מהאייד חזרה. צל? צל. טוב. מה שאתם שומעים זה... לא, חשבתי להשאיר מלכודות כדי שיהיה להם קשה לעבור, אבל אז גם לכם יהיה קשה לעבור. מצד שני, יש לכם מישהו שיכול לעוף, זה יכול מאוד לעזור לכם. מה שאתם שומעים זה... בואו מהר, אני אחפה עליכם, וזה מה שאתם שומעים. אוקיי. אוקיי. אוקיי, תוכן. אוקיי, אז תורי. סקרול, אני מניח משיך לסדר, ואז כן, תור אברוס. אוקיי, אברוס מנסה לדקור אותו עם חרב פעמיים, בוא נראה רגע עם הקון סייב קודם. יש! אז אבורט מי אייז כדי שיהיה זה, שזה יאמר, ואני תוקף פעמיים. נו. אם אתה... את המבט זה דיסאדוונטג' לתקיפה או סתם? כן. כן, זה דיסאדוונטג' לתקיפה. הראשון פוגע השני, לא? כן.
טוב, ו... רגע. צל אמר לבוא אליו, אז אני בא אליו. Blessing of the Raven Queen. ואני משתגר לפה. אוקיי. צל בכיוון הזה. וואו, אני מנסה לעשות משהו מתחילת הקרב, אבל אתה תמיד רחוק מדי. רגע, והוא אמר, רגע, לבוא ל... איפה הוא נמצא? למה לבגלל? שכחת, עשית טעות, תמשיך, תור קיירו. כן, אוקיי, אז כן, אני אמשיך עוד צעד אחד לפה ו... זהו. טוב, יאללה, אז אני שני אלדריץ' בלסט. אתה יודע מה? לא, הייתי נכנס לחשיכה כדי לוודא שהוא לא רואה אותי. כמה תנועה יש לך? יש לי 40 פיט, אבל עשיתי שיגור. אז זה 30 פיט כבונוס, ואז עוד 10 פיט. בקרוב זה 15, כי אתה כבר על דיפיקולטי ריין, אבל בסדר. אוקיי, סבבה. 15 עדיין אני אמור להיות בסדר. קול תופס חרב קצרה, ואז יש... רגע, זה חרב או סכין? חרב, סכין, חרב, כאילו לא יודע איפה נשים, אם זה חרב או סכין, זה חרב קצרה. הוא שם למעלה. This is not a knife, this is a knife. זה כמו הכפית מזלג של וולי. רגע, זה פה. This is a knife. הסימונים של שחר גורמים לי לחשוב שבאה מפלצת נוספת כל הזמן. מה זאת אומרת? אתם לימדתם אותי את הטריק הזה. הוא מסמן את המרחק של סימון. יופי, מצוין, תמשיכו כולכם לעשות את זה. טוב, שיר. כן, אתה הורדת את הנזק שעשיתי? כן. אוי, בטעות השתקתי את עצמי. סבבה. שיר, תנוע את ה10 משבצות שלה לכאן, תהיה מעליו. תגיד איפה האלבורוס נעלם כשאני מנסה לרפות אותו? היא תצעק פשוט בקול ותקווה שהוא ישמע, ולמקרה והוא בלתי נראה הוא יגלה כזה ביד, אבל היא לא יודעת איפה הוא, והיא תפציץ את היצור החמוד והמסכן. שנייה שאני אזכור רק להוסיף את הנזק. אוקיי, עכשיו הוא יוסיף אוטומטית את הנזק. כבום ראשון. אוקיי. השני לא פגע. וקוויקן. רגע, מה זה השלוש הנוסף הזה? זה האקס לד קרס. אורייט, אוקיי. גם השלישי לא פוגע. אז 15, 16, 31 נזק סך הכל, ושניים פגעו. אז אם אתה רוצה שהוא יעוף לכיוון, אז זה... כן, הוא זוז לכאן, נדחף, ו... תוף עוד קצת נזק. ושיר סיימה את תורה. הוא יזוז חזרה ונסה לשרוד אותה. 19 לא, 18 לא, 15 לא. שזה קומבט וויץ'. נכון. אוקיי, בכל מקרה ניסה. צל. טוב. אני מרים את הרחוק, אספק קאבר לאברוס. Keep coming! אוקיי, סקרול עושה משהו מיוחד? סקרול... טוב, שיר איון! אברוס. לא רואה את היצור, נכון? זה לא סיבה שמעבר לפרוטוקולוגי. כן. לא, אתה לא רואה, אתה פשוט רואה... אתה רואה מחסום של חשיכה איפה שאתה פעם דלת. מאוד עוזר. אני אמור לעשות לרוץ, כאילו אני יודע שעכשיו צל אמור להיות למעלה?
כי שמעתי אותו, נכון? כנראה ששמעת אותו, שמעת לי חישושים, ועכשיו כשחשבת הוא לא פה, הוא כנראה בכיוון השני. רגע, אני רוצה לבדוק משהו. רגע, start of your next turn, shit. איך להתקדם לשם? הוא חוסם את כל הדרך. טוב, אני אכין... רגע, 1, 2, 3. כן, טוב, אני זה, ואני אנסה לעבור אותו. זה אקרובטיקס או משהו כזה? כן, זה אקרובטיקס מול אתלטיקס שלו. אוקיי, סבבה. ובגלל שאני רוקד, אני ביתרון. כן. אז אני אגלגל ביתרון. שאלה לי לך, שאתה אומר שאתה רוקד, זה קפואר הקלאס או בלט? לא, אני חושב שזה ג'אז מודרני, לא? כן. הוא טיפוס של... זה כאילו כמו קפואר הג'אז כזה, הוא כזה מדי פעם כזה גם כזה עם הרגליים כזה ככה, טעם, וזה קיצר לא מצליח. זה, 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 זה פרקור בסגנון טנגו. כן, אתה לא מצליח, פאק. אתה נתקע בו, אתה לא מצליח לעבור את המחסום. ברק דיין. כן. זה מה שההולק, המפלצת תעשה ממנו, ברק. בוא נראה. ברק זה... איפה שהאברוס למד לא לומדים בלייד סינגינג, לומדים ברק דאנס פייטינג. How to break דאנס זה שמע כמו איזשהו... כן, זהו, פה אני מפסיק. פה אני מפסיק. אוקיי, אז קיירו. אוקיי, בוא אני אצוז. הבעיה בדבר הזה שלפעמים כשאני... פס את הדמות ולוחץ על המקס שמני, לפעמים זה פשוט מזיז לי את כל המסך. אוקיי, צריך קודם לתפוס את הדמות, לוודא שהיא באוויר, ואז לחוץ כפתור ימני. אתה יכול להתחיל להזיז אותה לפני שאתה לוחץ כפתור ימני. הנה, לא, אתה רואה, אני עושה כפתור ימני, אבל זה גם מזיז לי את כל המסך. שחר, תתחיל להזיז אותה, ואחרי שאתה מזיז אותה, תלחץ כפתור ימני. אוקיי. זה מה שלמדתי. כל המסך. עזוב, אני פשוט אעשה את השמות. תרפרש אחרי התור שלך. זה משהו שאתה עושה רפרש של הדעתה קרובה. אוקיי, סתם, זה עזוב לכאן. כאן, אני רואה שיש רק אויב אחד. זה... יאללה, בוא נחצל אותו. בלאסט, בלאסט. אוקיי. 15 פגיעה? זה 18, למדנו את זה כבר. טוב, זה 19 פוגע. 19 פוגע, כן, והוא מואף על החבר שלו. טוב, וזה התור שלי. כן. טוב, אז... טוב, תמשיכי לצרוק אותו במסדרון הלאה. האמת? אם איך שאירן אמר לי פגיעה מזווית כלפי מעלה, זה אפשרי. אירן. כן. האם שאתה יכולה לנסות לסחול מתחתיו ולהעיף אותו למעלה? זה כבר יהיה מורכב. טוב, פעם אחרת. אז שחר אמר בכל מקרה שהוא מסיים את אורו. כן. ברק דנס זה פאפ של ברברי, דבר ראשון. זה אני לא יודעת. ושיר או אפה מעל מספר 4 מנסה לזרוק אותו עוד קדימה לפה במסדרון עם האלדריץ' בלאסט הבאים שלה וזה תקיפה ראשונה איי, אחד מקרי וזאת תקיפה שנייה אוהו שהיא קריט וזה קריט שנמוך מהמקסימום ולכן זה יוצא 17 רגע, שאלה. היה לי advantage על הזרקות, לא? כן. כי הם בחשכה. נכון. השאלה אם היית מספיק רחוק. מה? האם היית מספיק רחוק ממנו? כי היית פה, זה המרחק של 30, לא? למה, כי הוא יכול לראות אותי עם הבליינדס? כן. תלוי במרחק של הראייה שלו. כן.
נכון, אז מתיש לך זה לא נחשב. אז הייתי בדיוק, הבנתי. אם מישהו היה לומד את המרחק ראייה שלו, היינו יכולים לדעת איפה צריך להיות. אוקיי, סבבה, אז... אוקיי. ו... הוא כזה פצוע, אז שיר תגיד, טוב, אברוס, לא אברוס, קיירו, אני יודעת שאתה אוהב אותם, אז כך תסיים. והיא פשוט תחכה פה ל... תחכה לקיירו שיגיע. רגע, הוא לא אמור לעוף יותר פגיעה של שניים. לא, זה כשתראה מרמטי, כשתראה זווית. כן. זה זווית, אוקיי. בתורו, את יכולה מסוגל לראות אותו ככה, מסתכל מסביב, לא כך בטוח מה קורה, ואז פשוט מתחיל לרוץ במעלה המסדרון, ואת רואה שיש נחישות מסוימת. יש נחישות מסוימת מאחורי התנועה הזאת. דש. צל. אתה קופה פרטוניצי? יש לך מיילי וויבן? יש לו וורקסטר. אוקיי, תעשה נאום סטרייק. תעשה נאום סטרייק. וורקסטר? אתה וורקסטר? הוא לא וורקסטר. לא, רגע, זה עושה מינוס אחד נזק, לא משנה. כן. מינוס אחד נזק, תרפא אותו באחד. לא משנה, תתעלם, זה מינוס אחד נזק. מה הצל עושה? אני זז לפה ואני בחששות אזוז לפה. וונדרפול, נכון? אוקיי, למה אני רואה את אברוס עדיין? כי הוא עדיין עומד שם. אוקיי, בסדר גמור, זה התור שלי. שנייה. אוקיי. אברוס. טוב, בוא נראה אם אתה... רגע, אברוס היה ליד. היה שם? כן. אתה בטוח שעלית למעלה, אפילו לא הסתכלתי עליו. זה מה שנקרא top of war. אוקיי. טוב, אני מכין, כאילו קודם כל אני עושה את הקון, כי נראה אם אני בכלל מצליח. כן, ואני אכין told the dead לאחרי התור של קיירו אם הוא לא מת. אוקיי, אז... קיירו מת או... היצור, אחרי שהיצור מת. אם קיירו מת... אם היצור לא מת, אני תוקף אותו עם... told the dead. רגע, רגע, רגע. אני רוצה להבין, אם היצור מת, אתה תוקף את קיירו עם told the dead. כן. אם היצור מת, תוקף את קיירו. אם היצור לא מת, תוקף את היצור. לפחות שיהיה אפשרויות. כן. נכון. קיירו לשיקולך. אוקיי, טוב לדעת. האחרון שעומד אתה תוקף אותו, לא משנה מי זה. כן, אוקיי, האמת שאני לא חושב לי בכל מקרה דרך לראות אותו, הוא עלה למעלה. כאילו אני אתחיל לרוץ לכיוון. תתחיל לרוץ, תראה אם אתה רואה. כן, אבל לא תהיה לי זווית. תנסה, תראה. אוקיי, אני רק קודם כל את המובמנט שלי. אתה תמיד יכול להשתמש בזה בשביל לתקוף, באיך פה בעוקץ, אם אתה רוצה. כן, אבל הוא צריך קודם כל לעשות אקשן, להפוך לעורב, שיכול לעשות יותר מהר. חשבתי על זה גם, אבל... לא, עזוב, זה לא עובד הדבר הזה פתאום. טום. פשוט אני אשתמש בסרגל וזהו, הכי טוב. אני אבין הבעיה, אני תמיד עושה את זה ככה. לא יודע, אני כשאני עושה את זה עכשיו פשוט מזיז לי את כל המסך. טוב, אני לא... אתה לא רואה? לא, אבל בכל מקרה מה שקרה זה טוקץ גם התחיל לעוף אליי, אבל כאילו... בדיוק את זה אולי. זה משעשי, טוקץ כן נראה? כן, אבל אני לא חושב שזה יקרה בכל מקרה. אז... told the dead.
בוא נראה. וויזדום. תקשיב, הם יצורים מאוד מאוד, מאוד מאוד הגיוניים. הוא מצליח. פאקים. הם מאוד חכמים והגיוניים, אמרתי. סליחה, אני גם יהיה דשת, ויהיה לכאן. שיר. שיר תעשה דבר כזה. היא תזוז ארבע משבצות קדימה, תלטף בעדינות את הגב של אברוס. אני שנייה זורק מה זה. אברוס מוטרד מאוד. כן, כן. אברוס מחדש 8 hit point וזה הילינג, אז תקרא בבקשה את הפציעה שלך אם אתה רוצה. נכון? זה כל הילינג, אני זה. ו... והיא תביא לאברוס את היכולת לראות ותזוז לפה ותגיד לקיירו, אם אתה רוצה אתה יכול לנסות לעלות עליו את התא יחד איתי. שנייה, הוא צריכה אחד אחורה, כן, פה. שעבר עשירי. סייבתי. אוקיי. זה מה ששיר ניסתה לעשות מלא זמן כשהיא ראתה אותו פצוע. אני חושב שמעטים יכולים לראות את זה, אני חושב שרק צל וקיירו יכולים לראות את זה. האמברול פשוט רץ לפה, לתוך המסדרונות, ואז... פחות או מעבר למסדרון, אבחת חרב מרסקת לו את מה שנשאר מהראש שלו והוא נופל, מת ואז, נו כנראה שאולי יצא, אולי קארו רואים את פשוט את הלסטר, פשוט ככה מחזיק חרב גדולה פשוט ככה משפריץ את הדם שנשאר החוצה, ככה מצדיע לצל, ו... פוף, נעלם. טוב, זה היה מעניין. That was wonderful. אנחנו כולנו צריכים לנוח. כן! סתם, סתם, הכל נסתם. אני חוזר אל כולם, אומר להם, איי, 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 פספסתי אותו, כמעט פגעתי בו. בואו נעוף מפה ונמוח. כן, בזמן הזה שיר אפה קדימה לאזור שהוא קראת את הראש, אמרה תודה חבר, והיא אוספת את הראש. עידן. אוקיי, בוא נמצא מקום לנוח. אני אומר בוא ננוח במקדש. שנייה אחת. עידן, קיבלת את ה... כן, אוקיי, אני פותח את הבור לסקול. לא, לא, אתה לא חייב, רגע, חכה, תוציא את היד קודם. רגע, שיר מתקרבת ליצור המת, אומרת, תודה חבר, היה נחמד להכיר אותך, ולוקחת את הראש של היצור שהוא קראת. אז סקרול יוצא מהחור, אני חושב שהדבר הראשון שהוא קולט, זה פשוט צרחות בראש שלו, הוא עשה את זה, הוא עשה את זה, הוא עשה את זה. אני מסתובב, מסתכל, אבל אין לי מושג מי זה הוא, כי מי זה הוא, אלוהים יודע. זה אני לוקח רגע. כך הורים ליצורים הגלימה? כן, כן. רגע, זה לא מסתר של... שיר כאילו מצליח. הוא שליט המבוך? הוא לא המאסטר של קלבש והיא פשוט שולפת את הראש של קלבש החוצה? כן, הוא גם המאסטר של קלבש. איזה אדם נחמד שעוזר לנו. Meet you all excuses. אוקיי. חברים, בואו ננוח. לא, בואו נלך למקדש, נראה לי יותר בטוח. אוקיי, רק... אני לא רוצה לעשות את הדרכים האלה עם היצורים האלה עדיין מסתובבים פה. בואו נקים פה את הדור. אני לא חושב ש... אני לא חושב שזה בטוח פה, כאילו זה... אני מעדיף במקדש, באמת, אני חושב שבמקדש יש לנו זוויות הרבה יותר טובות אם מישהו או משהו יבוא. המקדש מואר, אני לא רוצה להיות שם. זה מקום שיש בחושך. אוקיי. אני שומע הרעות, שנייה, אני איתך. אז אנחנו יכולים בחדר פה למטה אולי, זה גם יכול להיות סבבה. אוקיי, זה אחלה רעיון. אתם יכולים לבדוק אם יש פה עוד מקומות בעניינים. אני רואה.
קיירו, כן. כן, רציתי להגיד לך משהו לפני שנתחיל לנוח, בוא רגע, ואני הולך רגע לצד, טובה? אוקיי, כן. בוא נגיד נלך לכאן. שנייה, בחדר, בחדר שבו סקרול נמצא, יש שאריות שבורות של מה שנקרא זה שולחן הכנות, מקום לשטיפת כלים, ארון מאבן, ומפוזרים על הרצפה כלים, סירים, חבטות וכל מיני כלי אוכל, הכל נורא נורא חלוד. יש משאבת מים בפינה הצפון מערבית, שדווקא נראית כאילו במצב יחסית בסדר, למרות שהיא חלודה, וזה אכן נראה כאילו המקום שבו הכינו אוכל או הכינו משהו דומה לאוכל. GM, אני עושה investigation עם advantage כי יש לי חפץ לזה לכל החדרים שהיינו פה עכשיו. אתה צריך להגיד לי בדיוק מה אתה רוצה לעשות. וחוץ מזה, בחדר שבו קיירו נכנס, יש כלום חוץ מקשת של אבנים בולטת מהקיר, ובתוך הקשת יש תבליט של מה שנראה כמו גמדה, פשוט עומדת שם עם עיניים סגורות. ויש, יש, היא מחזיקה כזה, היא מחזיקה פטיש, ושמחזיקה ככה פטיש צמוד לחזה שלה, ובראש הפטיש יש חור מפתח. אוקיי, בכל מקרה אני באתי לכאן רגע בשביל שצא לי יעקב אחריה, ואני רואה שצאו כולם. לא, אני הולך, כן, אני מכיר. אה, אוקיי. דרך אגב, חברים, הדלת למטה זה מסדרון ארוך, בוא נחכה איתו. איפה אתה קיירו? אני כאן, חשבתי שתעקוב אחריי, אני מסמן לך איפה אני. בסדר, כן. אוקיי, וסטינג שומר בחוץ, הדלת סגורה, שאף אחד לא ינסה להקשיב, אומר. צל, עד כמה אתה רוצה את יד לשש קבע? אני לא רוצה להכיס את סקרול. אבל מה אם סקרול לא ידע שזה אנחנו? זה יהיה רעיון מעולה. אוקיי, אז... יש לי דרך אולי לעשות את זה, רק מישהו יצריך להיות בקרבת מקום רק בשביל לאסוף מהר את היד לפני שסקרול יראה את זה. זה רעיון מעניין, אבל אני לא רוצה להתעסק עם דברים לפני שאנחנו נחים. אני די אקזוסטד מהקרב הזה. אוקיי, בסדר. מה? כלום כלום, זה יהיה אוף גיים לגמרי, כן? כן, כן, זה יהיה אוף גיים. אני צוחק אוף גיים לגמרי, כן. אוקיי, אז בכל מקרה ברגע שתרצה... מה שחשבתי, חודש יוקד, בלתי נראה, אז הוא יוכל לתקוף אותו, אף אחד לא ידע מי הרג אותו, הוא ייעלם, הגיע מהר, קח את היד ותיעלם משם לפני שסקרול יגיע במהירות לראות מה קרה לפמיליה שלך. אוקיי. תגיד לי מתי אתה רוצה, מתי שתרצה שנעשה את התוכנית, תגיד... וואי, ממש בא לי אבטיח היום ואני... ואוקיי, נהיה מוכנים ואנחנו נדע שאתה קצת תפגר מאחור. אוקיי. בסדר, בואו נצא. בואו נצא. טוב, כולם אנחנו עושים לונג רסט? רגע, רגע, מצאת מפתח לפסל? אני חיפשתי hidden doors. איפה? בחדרים. בחדרים. אתה רוצה שנייתי לכל חדר לחוד? לא, בסדר, מספיק אחד. אוקיי, אז 22. אתה לא מוצא שום תוצאות בחדרים פה. אוקיי, שאני אחפש מפתח? מפתח? אמרת שיש מנעול כזה. כן, יש לך מנעול. שאני אחפש מפתח? אוקיי. בוא, אני אעזור לך אפילו. זה לא משנה אם אתה עוזר או לא, אבל תודה. כן, אבל זה לגמרי רולפליי, שרי אותך. סבבה, בסדר, כן, פליז הלפ מי. אוקיי, אז אינבסטיגיישן. סקרול עושה איזו שריקה ארוכה ומאוד חזקה ומצפה שיבואו אליו. אני פה לידך. אני אשמח שאתה תיתן לי... טוב, בסדר, מאוחר מדי כי כבר גלגלתי, הייתי מבקש גיידנס. לא, אתה לא מצפה, אתה לא מצפה משהו שנראה כמו מפתח. אוקיי. כן. טוב. This is... No, why? Because I'm generous.
אני אפילו לא הייתי צריך את זה. סקרול בא, נותן לך את המגן על הראש, ואז מטיל את זה. כן. איזה קטע, הוא לא שומר על הקאפ. כאילו עברתי את הקאפ בהיל הזה. טוב, בסדר. אתה צריך להגדיר, לזכור לעמוד בקאפ, כי יש גם דברים מוזרים. טוב. כולכם בחדר או שאתם במעגל של אברוס? לא, לא, אבל הלכנו שם רק בשביל לעשות פרייר אופילינג, כי משום מה לא יכול לעשות את הפרייר אופילינג כאן. ככה לוקח זמן להטיל את המעגל? כן. בסדר, זה לא באמת משנה. אנחנו יכולים לעשות את זה לפני המעגל בכלל. אפשר לשאול למה החלטתם לעשות שם את המעגל ולא בחדר השני? כן, אפשר לשאול. יש לו כניסה אחת ולא שלושה יציאות? שתי כניסות. ולזה גם יש שתי כניסות. אוקיי. לזה יש כנית שלוש כניסות. יש שתי כניסות ועוד פסדו כניסה. טכנית יש פה שש כניסות. כן. לא הייתי לחפש עוד פעם לדעת את הצודי. אחרי לונג רסט. אני רוצה סדר שמירה, כולל שעות. אוקיי, קיירו ראשון, שמירה נחשבת שורט רסט? לא. אני אשאל... שמירה היא חלק מהלונג רסט. שנייה אחת. אני אקח שמירה אחת לפני האחרונה. לפני שאנחנו מתחילים שמירות, מישהו עדיין פצוע? מקס HP, זהו. אוקיי. סקול מסדר את השק שינה שלו, הוא הולך לישון אפילו בלי להגיד שהוא שומר, הוא לא שומר. זהו, הוא עצבני, והוא הולך לישון ומלטף תוך כדי שהוא הולך לישון את העין שלו. סקול פתור משמירות. כן, שיר שומר את הקרצל. אוקיי, ואני אשמור. אני אשמור אחרון. אוקיי, תשמעו לי בצ'אט, מי ראשון, מי שני, מי שלישי, מי רביעי. אמרת שאתה שומר אחד, אמרת אחד מפורון. אני אחרון, בבקשה. אתה אחרון, אז... טוב, אז אני אהיה שני. אוקיי, תשמעו לי בצ'אט, מראשון, שני, שלישי, רביעי, כולל שעות של כמה אתם שומרים, אם זה אלפים. טוב, בסדר. אז יאללה, אז אני אזרוק פספשן. רגע, תחשום כמה שעות אתה שומר. אוקיי, מי ראשון? קיירו. אני. קיירו, אז שעתיים. כן. מי שני? אבל אני גם צריך ארבע שעות. לשינה. אז שיר תשמור שנייה, ויהיה לך ארבע שעות אחר כך גם לשמירה וגם לכתוב. אוקיי, אז שיר, שלוש עד ארבע, ואז אברוס? כן. חמש עד שמונה. עוד מישהו רוצה להצטרף איפשהו בדרך? צל. איפה? נכון. אז צל בשבע עד שמונה. אתה יכול לשמור עם אברוס? צל יכול להיות גם חמש עד שמונה. אוקיי. כל ארבע שעות? אוקיי. אתם מצטרים לכם בתוך ה... אני... אוקיי, רגע, רגע. לא, בסדר, long rest. אתם מסתדרים לכם בתוך הכיפה שלכם, ולאורך כל הזמן שאתם מתארגנים, צל מרגיש שתמיד איפשהו בקצה התחושה שלו יש משהו, ואז הוא נעלם, ואז הוא מרגיש את זה שוב, ואז הוא נעלם. בגלל שהוא לא כך בטוח מה קורה, הוא שומר את זה לעצמו בינתיים, אבל כמובן בתוך הכיפה אתם תהיו בטוחים, אבל פחות או יותר באמצע השמירה של קיירו הוא רואה פשוט דמות מופיעה, למה זה לא מסומני? היא פשוט ככה יושבת ומסתכלת לכם מהשולחן הרחוק, פשוט ככה מסתכלת לכם ואז פשוט ככה שמה לב ואז נעלמת שוב. האם הדמות הזאת נראתה לי מוכרת? לא, זה היה בשמירה של קיירו. ראיתם אותו בכלל בעבר? אני חושב שלא. לא, לא ראיתי. אתם רואים... זה פשוט נראה כמו איש מבוגר עם שיער לבן וזקן מטורף ולובש גלימה שפשוט מכוסה בעיניים. אוקיי. לקראת סוף השמירה של קיירו והתחלה של שיר, זה פשוט ככה אתם רואים אותו שוב ככה יושב על אחד השולחנות, מנפנף לכיוונכם, ואז פשוט ככה
פוף, נעלם שוב. כן, בהתחלה שמירה של שיר, ואז פחות או באמצע שמירה של שיר הוא שם ככה מופיע, נשען על הקיר ונעלם שוב. אז שיר הייתה רוצה לעשות פנות אליו. הוא מופיע לכמה שניות ופשוט נעלם. שאומר לו, היי חבר, אתה לא רוצה לדבר קצת? ואז עוד פעם אחת אחרונה באמצע השמירה של של אברוס וצל פשוט שמים לב שהוא... מה? בשמירה שלי? כן. בשנייה שאני רואה אותו אני רוצה להגיד לאברוס ראיתי משהו, אני מיד חוזר ואני רוצה לצאת בריצה כלפי מעלה. שנייה, פחות... אוקיי, אז הוא רץ לשם. ובאמצע השמירה של אברוס, פשוט ככה, הוא רואה את אותה דמות ככה, מסתכלת ככה לתוך הכיפה, מנסה לראות מה יש בפנים, ואז סקטר גלדיים שלה, ונעלמת. בשמירה של אברוס, כל מה מתחיל לעשות כל מיני רעשים, תוך כדי שינה. אם הוא היה בן אדם הוא היה מדבר, אבל בגלל שהוא קינגו הוא לא מדבר, אז אתה שומע קרקרה, מישהו יורד מהקרקרה, הולך על הריצוף, נכנס לפונדק. הוא מבטא בכל את מה שהוא חולם. אתה שומע מישהו יורד מקרקרה, הולך, פותר דלת, אתה שומע מלמולים של פונדק. וזה. הברד מנגן. הברד מנגן איפשהו, והכל תוך כדי שסקולי ישן לי. ואתה ראשון אפשר להשלים מנוחה ארוכה, אנחנו בזאת נסיים כבר מאוחר. אני נוצא להתחלה מאוחרת, כי חשבתי שמה שהיא צריך לעשות ייקח פחות זמן. אוקיי. ההשפעות מהענקים מבוטלות, נכון? שנייה. בואו נבדוק שוב מה הם אומרים. אין לי בעיה אם זה מבוטל. לא, זה לא מבוטל. אוקיי, אז... אני צריך לעלות לבד ואני אפתור את זה, אבל אני עדיין צריך. או שאנחנו הולכים לבקש עזרה מהחברה הדרואידית שלנו, או שהולכים למישור העליון שנקרא פני השטח. זה לא העליון האמיתי, העליון האמיתי זה מישור הצללים, אבל זה העליון פה. אוקיי, אם זה לא מבוטל, אז אני עם 26 חיים. כן. ממש כואב. אתה עם יותר בשיר. זה חבל, זה נבדיך. אני די בטוח שזה היה נזק מיותר. מה היה נזק מיותר? מהגולומים, היינו יכולים לעשות מה שעשינו קודם, והם פשוט לא תוקפים אותי. הוא תקף שאנחנו גילינו אותם, אז זה לא היה זה. אני הלכתי למדרגה, פשוט הוא בא, בום. זהו, זה לא היה עניין של... ושיר גם הייתה אחת במתקפות הראשונות, שזה חד... זה גם היה קריטיקל, וזה גם עבר את ה... את הסטיילינג אימג שלה. כן, אבל כל הרעיון הוא היה שלא הייתם אמורים לסיים את התור שלכם על המדרגות, אין לו מה לעשות, זמן אותם ולחזור. שחר, זה היה תור ראשון, אני לא היה לי הזדמנות לזוז בכלל, לפני שהוא פתקוף. שחר, האם קופץ על הדמות שלך שלא יודעת מה זה על מת ליץ', האם היא תדע לברוח? אבל זה אנחנו ידענו בדיוק מה הולך לקרות, אני לא מסכים לך בכלל. לא, לא בסיבוב ראשון. אוקיי, תודה רבה לכל מי שצפה, אנחנו סיימנו להיום, לילה טוב, נתראה שבוע הבא. לילה טוב, ביי. לילה טוב. לא, בעצם...